כשהכותרת העלייה מחבר העמים כאתגר לחינוך היהודי במגזר הממלכתי, כמובן כותרת מאוד מאוד מחייבת. השאלה, כן, היא למה אנחנו מתכוונים בעצם בחינוך יהודי. השאלה היא עד כמה באמת הקהל שלנו מבין יהודי באותה צורה שאנחנו מבינים. יש עוד שאלה בסוגריים, עד כמה אנחנו מטפלים ביהודים בלבד. יש קבוצה שלמה של לפחות בבתי הספר של ילדים, הם לא בדיוק יהודים, או שנודע להם שהם יהודים ברגע האחרון, כלומר חמש דקות לפני העלייה. מה אנחנו עושים איתם? איך אנחנו נותנים להם דברים חדשים מבלי להרוס להם דברים ישנים? יש פה המון שאלות, וקהל צרכנים עצום, בממדים עצומים, מאוד מגוון, שמעניין באמת איך אפשר להתמודד איתו ומהי הדרך הטובה ביותר לעשות את זה. אני רוצה להזמין קודם כל את זאב אלקין, שהוא ממרכז שייס למדעי היהדות ברוסית, באוניברסיטה העברית בירושלים. הוא גם היועץ למנכ״ל במחלקה לחינוך יהודי ציוני בסוכנות היהודית, שהיא בעצם אחד מסוכני התרבות שלנו הגדולים בחבר העמים. ובבקשה, זה... בוקר טוב. אני קודם כל רוצה לפתוח בשבח המארגנים ובשבח האכסניה, שבעיניי זה מאוד מאוד חשוב שבמסגרת הכנס שלכאורה מוקדש לבעיה אחרת ואתגר אחר של החינוך הממלכתי בישראל, כל השאלה של הוראת היהדות ומקצועות היהדות, מצאו מקום לייחד לזה מושב מיוחד לסוגיה של העולים בחינוך הממלכתי והוראת היהדות. למרות שאין ספק, ועל זה כנראה אף אחד לא יחלוק, ששתי השאלות האלה, כן, הוראת היהדות במערכת החינוך הממלכתי וקליטת העולים מאתיופיה ובראש ובראשונה מחמה, אלה הם בין האתגרים החשובים ביותר שהמסגרת של החינוך הממלכתי במדינת ישראל התמודדה מולם ב-15 השנים האחרונות. הרי הקשר בין שתי השאלות האלה הוא לכאורה לא ברור מאליו, וההוכחה הכי טובה לעובדה הזאת, אני חושב שזה העולם שמולנו. אבל אני בהחלט סובר וחושב שהקשר הזה הוא הכרחי, כן, להבנה של שתי הסוגיות האלה, ועל הרצון לקיים על כך דיון מגיע לאכסניה ולמארגני הכנס ברכה רבה. עכשיו, קודם כל, זה לא יפתיע אף אחד, כן, נתון מאוד מאוד פשוט, שרוב רובה של האוכלוסייה של ילדי העולים, אמנם מספר הילדים כידוע במשפחות העולים הוא פחות מהממוצע בארץ, אבל רוב רובה של האוכלוסייה של הילדים האלה הופנתה והלכה לכיוון של החינוך הממלכתי, ולכן הם מהווים, היוו ועדיין מהווים בתוכו אחוז משמעותי. מצד שני, הוראת מקצועות היהדות היא אולי אחד מן המרכיבים הבעייתיים ביותר בקליטה של האוכלוסייה הזאת בבתי ספר בארץ, ממספר סיבות פשוטות מאוד. קודם כל, זה התחום החדש ביותר, כן, זה תחום שהם לא הכירו אותו לא מן הבית ולא מבית הספר שלמדו בו. זה תחום שהוא החריג ביותר, לא רק חדש אלא גם חריג, כי הוא למעשה בא ללמד תרבות שהיא שונה בהרבה מאוד ממדים מהתרבות הרוסית או התרבות המערבית המוכרת לילדים האלה, שוב, מהסביבה הלימודית או מן הבית. וזה גם תחום מהרבה בחינות, ואני אחזור לזה מדי פעם במהלך הצגת הדברים היום, גם הבעייתי ביותר, בגלל המטען הגבוה של הרגישות לחינוך, לאידיאולוגיה שהתפתח בברית המעצות בעשרת השנים האחרונות לקראת פירוקה, ולמעשה עבר בתורשה גם למציאות הפוסט-סובייטית, ושעם המטען הזה של רגישות עצומה, כן, ואנטי לכל חינוך אידיאולוגי ולכל חינוך הערכים,
הילדים האלה הגיעו לכאן, ולכן הבלוק הזה, הגוש הזה של מקצועות היהדות בעיניי היווה ומהווה עדיין אחת מן הבעיות המרכזיות בתהליך הקליטה הלימודית של העולים. עכשיו, הנושא הזה, לפחות על כמה שאני מצליח לעקוב אחריו ב-15 השנים האחרונות, הוא נושא שהוא הוזנח במידה רבה לטובת שתי בעיות אחרות, אולי מיידיות יותר, אקוטיות יותר, אבל בעיניי לא חשובות יותר. כן, הבעיה הראשונה זה כל שאלה של הוראת השפה. אם הושקעו מאמצים בתהליך קליטה של ילדי עולים, רובם הלכו לנושא הזה של לימוד עברית ושיפור ופתרון בעיה של קליטה השפה, כאשר ברור שרכישת השפה זה מבטיח לנו את הקליטה התרבותית ברובד החיצוני בלבד, והמקצועות היהדות מביאות אותנו לרובד הרבה יותר עמוק של הקליטה התרבותית. והנושא השני שבו הושקעו המאמצים זה התמקדות בפתרון בעיות חברתיות מיידיות, כן, מתחים בין נוער עולה לבין נוער ותיק, שוב כפתרון בעיה מיידית, אבל על חשבון הזנחה של תהליכים חשובים מאוד לטווח ארוך, כי ברור שישנה זיקה מאוד מאוד משמעותית בין הוראת היהדות לילדים האלה לבין תהליכים של הבניית הזהות היהודית הישראלית ותחושת השייכות הלאומית והתרבותית של העולים. עכשיו, ההרצאה שלי כאן תתמקד בהיבט אחד, וקיימים היבטים שונים ורבים, ואני בטוח שמי שידברו אחריי יתייחסו להיבטים נוספים. אני אתמקד בהיבט אחד של הסוגיה הלא פשוטה הזאת של הוראת מקצועות היהדות לילדי העולים מחמה, וזאת השאלה של התדמית שהרבה פעמים מגיעים לטפל בבעיה הזאת, אם וכאשר מגיעים ואם כאשר מדברים עליה, וזה התדמית שהייתי מגדיר אותה, התדמית של תינוק שנשבע. שהרבה פעמים מתייחסים לילד עולה בדגם הזה, זאת אומרת שילד שהוא מראש לא יודע שום דבר, הוא טבולה רסה כזאת, שניתן לכתוב עליה ולצייר עליה כמיטב יכולתנו וכמיטב הבנתנו. עכשיו, האם הדפוס הזה, כן, של הילד עולה, הוא היה נכון לאורך כל 15 השנים האלה, סבורני שלא, ממספר סיבות, ומאחת מהסיבות החשובות לכך זה התעלמות כמעט מוחלטת בדיונים מן הסוג הזה מתהליכים מהפכניים שעברה מערכת החינוך היהודי בחמה. הרי הילדים האלה מגיעים מהקשר מסוים, וברית המעצות בשנת 1989 וחבר מדינות עצמאיות בשנת 2005 זה שתי אישויות שונות לחלוטין דווקא בהיבט הזה של החינוך היהודי והרקע היהודי, ונדמה לי שכאן בארץ לא שמנו לב מספיק לשינויים שהתרחשו. עכשיו, אני אנסה לתאר בקווים ראשיים את השלבים העיקריים בהתפתחות החינוך היהודי בחמה, בעיקר מבחינת זיקתו למדינת ישראל, ועל כך עמדתי בהרחבה בכנס אחר שהוקדש לקהילה יהודית דוברת רוסית עולמית באוניברסיטת בר אילן השנה. אני כאן רק אתמצת את עיקרי הדברים ופירטתי אותם בהרחבה שם, ונסה להתמקד לגבי כל תקופה ותקופה גם באתגרים שהתקופה הזאת העמידה בפני החינוך הממלכתי, וינסה לשכנע אתכם שהאתגרים האלה אכן היו שונים ומשתנים בלי שלפעמים שמנו לב בכך. בניסיון שלי לתאר את השלבים העיקריים בהתפתחות החינוך היהודי בחמה, אני עדיף להשתמש באותו דגם שנצמדתי אליו גם בהרצאה בבר אילן, וזה הדימוי של הדימוי המשפחתי. כן, בעיניי ישנם קווים מקבילים בין מערכת היחסים במשפחות, או בחלק לפחות בסוג מסוים של משפחות, לבין מה שקרה למערכת היחסים בין מדינת ישראל ליהדות חמה במשבצת החינוכית. עכשיו, בתיאור הזה של מערכת היחסים במשפחה הזאת, כן, שהסוגיה שלנו אולי אחת מהילדים של המערכת הזאת, אני אדלק מראש על שלב אחד שהוא פחות רלוונטי מבחינתנו, וזה שלב החיזורים והשידוך, דהיינו מערכת היחסים בין שתי ישויות האלה, ילדות חמה ומדינת ישראל, עד 1989, עד תחילת ההגירה ההמונית. זה שלב מרתק שלעצמו, אבל בגלל שתרומתו, לפחות לגבי גל העלייה הנוכחי,
היא קטנה מאוד יחסית, לכן הדברים שקרו שם בעיניי הם פחות רלוונטיים, ואני לא אכנס אליהם כרגע. השלב שאולי המשמעותי ביותר מבחינת הסוגיות שאנחנו דנים עליהם כאן, זה שלב שהצעתי להגדיר אותו כחתונה וירח דבש. כן? פחות או יותר הוא התפרס על התקופה בין 1989 עד 1991. הוא השלב המכריע, כי זאת התקופה שבמסגרתה הגיעו רוב העולים ארצה. אלה הם השנים של העלייה האינטנסיבית מאוד. ואלה הם גם שנים שנבנו הרבה מאוד מודלים שהם רק שופצו במידה כזאת או אחרת לאורך כל השנים הבאות. עכשיו, מה אפיין את השלב הזה במסגרת של החינוך היהודי בחמה? קודם כל, הדבר המאפיין ביותר, וזה מיד מקשר אותנו לנושא שלנו, שרוב רובה של מערכת החינוך היהודי בחמה בשנים האלה נבנתה סביב עובדה מאוד מאוד פשוטה, בלימת ההגירה לארצות הברית, במידה רבה בזכות הלחץ הישראלי, ויצירה בעקבות הבלימה הזאת של גל גדול של עלייה ארצה. עכשיו, הגל הזה למעשה הוביל יחד עם ההתעוררות הלאומית והרחבת גבולות החופש בברית המעצות, הוביל על גביו את הפיתוח האדיר של החינוך היהודי. לפעמים ניתן להגדיר את התקופה הזאת כהמפץ הגדול. כן, המספרים גדלו בצורה מדהימה, לפעמים תוך מספר חודשים, לדוגמה מספר לומדי עברית בערים גדולות בחמה עלה מ-30 ל-3,000, כן, תוך חודשיים, שלושה. ולא היה ספק שאחד מן התהליכים העיקריים לכך הוא בהחלט תהליך העלייה. קהל היעד שנתפס כקהל היעד היה כל יהדות חמה שנתפסה כקהילה במעבר, אוטוטו כולם יגיעו ארצה, ואחת מהמטרות הראשוניות של תהליך החינוכי הזה היה, לפחות הגדרת הגורמים הישראלים, בניסיון להקל על תהליך העלייה והקליטה באמצעות הכשרה מוקדמת. המדיניות נקבעה במידה רבה בשטח, בגלל הקצב המהיר של התפתחויות האירועים, כן, לא תכננו אותה ולא הצליחו, גם כאשר תכננו לא הצליחו לתכנן אותה כראוי במוסדות הגדולים ובארגונים הגדולים בישראל ובעולם. ואם נחזור לתדמית המשפחתית הזאת, הרי במידה רבה כאן הקלה, כן, יהדות חמה היא הייתה המובילה, והחתן מדינת ישראל נגרר אחריה והגיב לאירועים השונים. לא היו בעיות כספיות, המימון הגיע גם על ידי המשתתפים וגם כסף ישראלי, גם ישראלי וגם אמריקאי, ולמעשה לא היה מחסור במשאבים, גם בגלל הערך הנמוך של המטבע הרוסי. והתקופה הזאת אופיינה בכניסה מסיבית מאוד של הארגונים הישראליים או ישראלים למחצה. כן? זאת התקופה שרצו לשטח הזה של החינוך היהודי בחמה, גם מדינת ישראל דרך הזרועות השונות שלה, בראש ובראשונה נתיב, לשכת הקשר, גם הסוכנות היהודית, גם תנועות נוער ישראליות שונות וגם גופים כאלה או אחרים, ולפעמים גם גופים בינלאומיים גדולים נשאו תווית ישראלית, לדוגמה מאז התקופה הזאת, מחלקת חמה, כן, של הג'וינט, שלכאורה הגלו ארגון כלל עולמי, יושבת כאן בירושלים, היא לא יושבת במוסקבה ולא בניו יורק, אלא דווקא כאן. הכל בגלל אותה התפיסה של קהילה במעבר שהיא למעשה בדרך לכאן. אנשי מקצוע רובם היו אנשים מקומיים, למרות שהיו צריכים להתמודד מול תחלופה גדולה בכוח אדם בעקבות תהליכי העלייה וההגירה, והכוח הישראלי שימש בדרך כלל בתוכניות הכשרה ככוח מקצועי. התכנים נתבעו בשטח, אבל לישראל וללימוד עברית ולימוד היחדות בתפיסה הישראלית מראש נקבע מקום מרכזי דווקא בגלל דרישת הקהל בשלב הזה, כי גם הוא ראה את ההשתלבות החינוכית קצרת מועד כשלב מסוים המכין לעלייה ארצה. מהם האתגרים שהתקופה הזאת העמידה בפני מערכת החינוך הממלכתי ועד כמה הוא הצליח להתמודד מולם? קודם כל, מבחינת ידע, לתקופה הזאת אכן התדמית שבה פתחתי, כן, התינוק שנשבע, היא התדמית מתאימה במידה רבה, כי באמת הידע היה מינימלי, כמעט אפסי של הילדים האלה. מכאן גם הקשיים הלימודיים בקליטה של מקצועות היהדות במסגרת בית הספר, כפול בעיות השפה, שגם היא כמובן הייתה שפה חדשה,
ומכאן הצורך שלכאורה עמד בפני מערכת החינוך הממלכתי, גם צורך בכוחות הוראה מקצועיים שיוכלו להתמודד עם הנושא הזה, וגם צורך בספרות עזר בשלב הראשון, אולי אפילו ברוסית, כדי להקל על תהליך הקליטה של ילד עולה בבית הספר. האם המערכת החינוך שלנו הצליחה לתת מענה הולם לבעיה הזאת? סבורני שלא. רוב המשאבים הושקעו בתקופה הקשה הזאת, בקליטה הפיזית של העולים, ואם וכאשר הושקעו מאמצים בחינוך, הם הלכו לשתי הבעיות שאמרתי אותם בראשית דבריי, לשאלת הוראת השפה ולשאלת של המתחים החברתיים. נקודה נוספת, חשובה בעיניי לא פחות, ולצערי לא שמו לב אליה, היא התקופה שהיה בתקופה הקצרה הזאת ואחר כך נעלם, זה העניין הרב וההתלהבות מגילוי הזהות היהודית כחלק מאותו תהליך של התעוררות לאומית בברית המעצות, וכחלק משכנוע עצמי לטובת הכיוון של העלייה לישראל שעברו משפחות העולים, כולל חלק גדול מאוד מן הילדים. המציאות הזאת יצרה למעשה הזדמנות פס, הזדמנות פס שהייתה אפשרות לנצל את הלהט הזה גם כדי לפתור את הקשיים הלימודיים וגם כדי לנצל אותו כמנוף רגשי בתהליך הקליטה והתמודדות מול הקשיים השונים של הקליטה. לצערי, מערכת החינוך שלנו בזבזה את ההזדמנות הזאת, כן, ואת הלהט הראשוני הזה שעבר מהר מאוד בגלל סיבות שונות, בין השאר גם בגלל המצב הבעייתי שבתוכו הייתה שרויה מערכת הוראת מקצועות היהדות במסגרת של החינוך הממלכתי, וועדת שנהר היא אחת מן הציוני דרך, כן, בניסיון לזהות את הבעיה ולהוציא את הפתרונות לכך. כל מה שאמרתי דרך אגב הוא נכון גם לגבי הילדים ונכון גם במידה רבה לגבי הוריהם והשקפתם אז בשלב הראשון לגבי חשיבות של הרכישה לא רק של השפה החדשה אלא גם של קודים תרבותיים חדשים. עם הזמן הלהט הזה וגם האמונה שהקודים האלה הם חשובים לקליטה בחברה הישראלית הלכו והתאדו באוויר. השלב השני שניתן להגדיר אותו, כן, כשלב השגרה בחיי המשפחה, והוא נמשך אי שם משנת 1992 עד שנת 2001-2002, הוא שלב שניתן לאפיין אותו במערכת היחסים המתאימה למשפחה רוסית טיפוסית, כן? הגבר, הצד הזה של מדינת ישראל, ראה את עצמו כקובע מדיניות, הוא היה אחראי על הכספים והניהול. לעומת זאת, האישה של יהדות חמה הייתה אמורה לקבל את הסמכות הגברית, לפחות למראית עין של הארגונים הגדולים, ולמעשה לקחה על עצמה את האחריות על הנטל הקשה של עבודות בית, וגם דאגה לעבודה וגם לעתים גם דאגה לכסף, כי עיקר הפעילות בחינוך היהודי התבצעה בסופו של דבר על ידי האנשים המקומיים. התקופה הזאת מאופיינת בירידה הדרגתית בקצב של העלייה, בשלבים הראשונים לסדרי גודל של 50-60 אלף, לאחר מכן לסדרי גודל כ-20-30 אלף אנשים בשנה. התקופה הזאת מאופיינת בכך שהמדיניות, כפי שאמרתי, נקבעה במידה רבה על ידי הגורמים הישראליים או גורמים בינלאומיים שפעלו במידה כזאת או אחרת מהארץ. המימון הגיע מישראל, גם מימון של משלם המיסים הישראלי, הושקעו כספים אדירים, בהתחשב בממדים, בחינוך היהודי שם בחמה של משלם המיסים הישראלי, וגם כסף רב של יהדות העולם שהוזרם דרך צינורות הישראליים, בראש ובראשונה הסוכנות היהודית, גם כצינורות נוחים וגם כחלק מאותה תפיסה של יהדות קהילה במעבר. עכשיו, למעשה בתקופה הזאת היא גם אופיינה בהסדרת מערכת היחסים במשפחה הזאת. הארגונים הגדולים חילקו ביניהם את המפה, כל אחד לקח על עצמו אחריות על תחום מסוים של החינוך. הארגונים המקומיים נדחקו ונלחצו ובחלק מהתחומים נעלמו מהשטח. מאגר הכוחות המקומי נפגע גם במסגרת של התהליך הזה של עלייה והגירה וגם בעקבות כניסה מסיבית מאוד של כוח
של כוח עבודה ישראלי, ולמעשה האנשי המקצוע המקומיים, אם וכאשר היו, נמצאו בעמדות השוליים בלי אפשרות להתקדמות ולהתמקצעות. התכנים נבנו במידה רבה על פי הכתבה של גורמים, אותם גורמים בינלאומיים וישראלים, כאשר בהרבה מאוד מקרים נעשה ניסיון לקחת במעתק פשוט את השיטות הישראליות ואת התוכנית הלימודים הישראליות לשם, בלי ניסיון להתאים אותם לתנאי השטח. מהם האתגרים שהתקופה הזאת העמידה בפני המציאות של החינוך הממלכתי? קודם כל, עלייה זורמת אך יורדת בהדרגה יצרה בעיה של היעדר ריכוזי העולים, וזה גם אפשר לכאורה למודעות לבעיה הזאת של קליטת העולים כאן לרדת מסדר היום הלאומי. מצד שני, קמו תוכניות שונות, כן, של עלייה מרוכזת או הכנה לעלייה מרוכזת, כמו נעלה, שלכאורה יצרו מציאות של כיתות מיוחדות של העולים. אין מציאות יותר טובה לניסיונות לפתח ולנסות מודלים שונים של הוראת מקצועות היחדות עבור הילדים האלה. גם הסיכוי הזה לדעתי לא מומש. ולמעשה אנחנו גם עדים לתופעה שהיא מאוד מאוד משמעותית, כן, של מצד אחד העלאת רמת הידע של הילדים המגיעים שלא שמו אליה הלב, כן, זה כבר לא אותו תינוק שנשבע, הוא הלך וצבר יותר ידע במסגרת של החינוך היהודי שם, לפחות חלקם, ונדרשה גישה היתרוגנית יותר וגמישה יותר לילדים. ומצד השני, דווקא בעקבות הכניסה המסיבית של הכוחות הישראליים שהביאה בסופו של דבר למספר כישלונות בהבניית מערכת החינוך היהודי בחמה, נעלם הלהט הראשוני, ולהפך, לאט לאט מעמדו של החינוך היהודי ומעמדם של מקצועות היהדות ירדו פלאים בעיני היהודים מחמה, גם הילדים וגם ההורים, מה שיצר קושי רגשי חדש שלא תמיד מספיק שמנו אליו לב כאן במדינת ישראל. עכשיו, המציאות שאנחנו נמצאים בפניה היום, ובתיאור שלה אני ארצה לסיים את דבריי, למעשה נובעת מאותו תהליך ארוך שתיארתי אותו, כן, של עשור השנים, בערך מ-92 עד 2002. מערכת החינוך היהודי בחמה ומסגרת היחסים שלה עם מדינת ישראל נמצאת היום בשלב משברי שניתן לזהות אותו מהרבה מאוד כיוונים. כן, הוא זקוק לייעוץ נישואין מיידי. אנחנו עדים לתזזיות ארגוניות גדולות, כן, ארגונים גדולים יוצאים, עוזבים תחומים, מעבירים תחומים לארגונים אחרים. אנחנו עדים בו זמנית לצמצומי תקציב ניכרים, גם של מדינת ישראל בעקבות הקשיים הכלכליים וגם של יהדות העולם לטובת העשייה החינוכית בחמה. אנחנו עדים לניסיונות כאלה או אחרות לפעול לשיפור הרמה של החינוך היהודי שם ומעמד מקצועות היהדות בתוכו על ידי דווקא פיתוח יוזמות מקומיות ותוכניות לימודים מקומיים, וגם על ידי שינוי היעדים. למעשה, כבר אומרים את זה בפה מלא, כולל הארגונים הישראלים הגדולים, הקהילה הזאת כבר לא נתפסת כקהילה במעבר, וסוגיה של העזרה בתהליך הקליטה לעומת הסוגיה של הזיקה לישראל של יהדות שנשארת שם, שתי הסוגיות האלה הופרדו, ועיקר המאמץ בחינוך היהודי היום מושקע לאו דווקא בקרב אלה שהם עולים מעט מהפריפריה, אלא בקרב היהדות בערים הגדולות שמשם הילדים לא עולים. מה זה אומר לגבינו? ובכך אני מסיים. קודם כל, מבחינתנו היום, כן, אם אנחנו מדברים על אותו מספר קטן של הילדים שעוד זורמים ארצה, כן, אם במסגרות תוכניות כמו נעלה ואם עם הוריהם בתוכניות אחרות, אנחנו צריכים לקחת בחשבון מציאות חדשה לחלוטין, כן, שהילדים האלה מגיעים מערים פריפריאליות שאין בהם מסגרת חינוך יהודי מפותחת לרוב, ולעומת זאת, המסרים שיהודי חמה המתגוררים היום במדינת ישראל מקבלים גם מהשטח של חמה וגם מהקרובים שלהם, הם מסרים שהם בשלב הזה במידה רבה של מטען שלילי לגבי החינוך היהודי ולגבי המעמד הזה של הוראת היהדות, ובמיוחד לגבי מקומה של ישראל בתהליך הזה.
עכשיו, האם למעשה התיאור שהצגתי כאן זה בכך על חלב שנשפך? הרי לכאורה רוב רובם של הילדים הם כבר כאן, רוב רובם של ילדי העולים שלומדים היום בבית הספר הם לא הגיעו בשנים האחרונות, הם הגיעו הרבה יותר מוקדם, הם חלקם כבר, חלקם הגדול נולדו בארץ להורים מבוגרים יותר שהגיעו לכאן או בגיל סטודנטיאלי או אחריו. סבורני שלא, וכאן אני רוצה לסיים באתגר האחרון הזה שעומד בפני מערכת החינוך הממלכתי. האם פעם נתנו את דעתנו על כך שגם לילד שלא כל כך יודע רוסית ועברית היא שפתו הראשונה, ישנה סביבה משפחתית בבית? שמבחינת הסביבה המשפחתית הזאת, המסר שהוא מקבל ממנה, חד משמעי, ולא משנה אם הוריו הגיעו לכאן בגיל מבוגר או בגיל סטודנטיאלי ולמדו במערכת השכלה גבוהה הישראלית, ההורים האלה לא יודעים שום דבר בדרך כלל במקצועות היהדות, הם לא מסוגלים לעזור לילד בתהליך הלימוד שלו בבית הספר, בשונה מכל המקצועות האחרים. הם פיתחו לעצמם תפיסה שלילית יחסית לתחומים האלה, במידה רבה במעתק של היחס להוראה של מקצועות אידיאולוגיים בברית המעצות לשעבר, ולכן גם המסרים שהילד מקבל בבית הם מסרים שמלמדים על הזנחה ומעמד נמוך מאוד של התחומים האלה, בלי לתת את הדעת, כן, על המצב הזה עם ההורים כאן במדינת ישראל. לדעתי הסוגיה של הוראת מקצועות היהדות עבור ילדי העולים, כן, אפילו אם הם ילדי עולים ותיקים כאן בחמה, לא תוכל לבוא לפתרונה. יכול להיות שהגיע הזמן שמדינת ישראל תהפוך את החץ, כן? אם פעם השקענו מאמצים רבים שם, כי לכאורה השלב הראשוני של הקליטה, ולא תמיד מאמצים האלה הובילו אותנו לפתרון האמיתי והנכון, ולפעמים גם הזיקו ולא רק הועילו, יכול להיות שהגיע הזמן שהחץ הזה יופנה במידה רבה לפתרון הבעיות כאן במדינת ישראל, ובניסיונות בתפיסה אינטגרטיבית, ואני לא מאמין באחרת, כן, שתראה את כל המשפחה כיד לטפל בבעיה הזאת לפני שיהיה מאוחר, כי אנחנו הולכים לגדל כאן למעשה דור שלם שהניכור שלו מערכי היהדות ומערכי התרבות היהודית, לא משנה איך מגדירים אותה ולא משנה מהי אותה יהדות כפי שיעל ציינה, יכול להיות ניכור שיאיים גם על העתיד של הזהות הלאומית שלנו וגם על תחושת השייכות הכלל הלאומית. תודה רבה. תוכל לומר שזה היה ממש הרואי, כי אני בטוחה שלזאב יש עוד מה לומר, אבל בסד הזה של ה-20 דקות, כל הכבוד. המרצה הבא שלנו הוא אלכסנדר אפשטיין, מן החוג לסוציולוגיה ומדעי המדינה באוניברסיטה הפתוחה, וממרכז צ'ייס למדעי היהדות פרוסית באוניברסיטה העברית בירושלים. אני אפתח בנימה אישית, לפני כמעט 10 שנים, לפני כ9 שנה, באביב 1996, כחצי שנה לאחר שסיימתי את לימודיי לתואר בוגר באוניברסיטה העברית, זכיתי לקבל את עבודתי הראשונה בתור סוציולוג, אם כי כמובן בדרגה זוטרה, והתרגשתי אז מן הסתם מאוד. דוקטור אהרון בן אבות ודוקטור נורה רש, שלצערי לא נמצאים כאן היום, בחרו בי כאחד מחברי צוות המחקר בפרויקט הערכת יישום דוח ועדת שנהר, שהמחקר, הדוח הזה עם ועולם תרבות יהודית בעולם משתנה, שעל הדוח הזה אנחנו מדברים היום. ובמסגרת המחקר הזה גם חציתי את הארץ, הגעתי למקומות שלא הגעתי אליהם לא לפני כן ולא אחרי כן, כמו דימונה וחצור הגלילית. וגם עבדתי על איזשהו חלק, בוא נגיד תת פרויקט, על תוכניות בינתחומיות במדעי יהדות, והצגתי זה אחר כך בכנס כינוס במבחן הזמן בחיפה ובאיזשהו כנס אחר בתל אביב. וכך יצא שבעצם עבורי דווקא העבודה בצוות הערכת יישום דוח ועדת שנהר הייתה העבודה הראשונה שקיבלתי במקצוע כסוציולוג לפני 9 שנים, ומאז התגלגלתי, 4 שנים עבדתי בחוג לסוציולוגיה של החינוך, וההמשך כבר... את כך שמבחינתי נקודת שנהר זה איזשהו גם, יש לזה איזושהי קונוטציה רגשית די חזקה, כי זו הייתה נקודת זינוק שאני חושב שמשמשת אותי עד היום הזה, ולכן הכנס היום הוא מבחינה אישית איזושהי סגירת מעגל מקצועי, והדבר לא יכול שלא לרגש לפחות אותי. עכשיו, כשאני קורא את הדוח ועדת שנהר, כשאני חזרתי אליו, כשהכנתי את ההרצאה היום, אגב, מי שירצה, זאת אומרת, יוכל לקבל את העותק באימייל, אני הכנתי אותה בשלמותה כבר. כשאני מצטט מהדוח, מפתיחה, מהפתיח, עבודת הוועדה התקיימה במקביל לשני תהליכים בעלי חשיבות היסטורית. העלייה הגדולה מחבר העמים ומאתיופיה והמסע ומתן לשלום, כותבים מחברי הדוח לפני עשור. בתחום הרוחני העמידו תהליכים אלו את החברה הישראלית מפני שני אתגרים מרכזיים.
קליטת העולים תוך גיבוש זהותם הישראלית והעמקת שורשיהם היהודיים כאמצעי ליצירת תחושה של שייכות ושותפות, במקביל ליצירת דפוסים חדשים ביחסים התפוצות. ובית, יצירת תרבות וערכים אישיים וחברתיים שאינם בנויים על מלחמת הישרדות וקיום בתוך מציאות של מלחמה, כנראה חיברו את זה לפני אינטיפאד דלקסה, אלא על בחירה, דיאלוג וחיי יצירה בעולם פתוח. האתגרים חינוכיים התרבותיים שהעמידו השלום, כך במקור, וקליטת העלייה בפני חברה הישראלית מדגישים ביתר סט את הצורך להתמודדות מתמדת עם שאלת הזהות הישראלית והיהודית, אני מצטט שוב מדוח ועדת שנהב. עכשיו, לדעתי יש רק להצטער על כך שההמלצה כה חשובה זו לא באה לידי ניסוחים אופרטיביים בדוח ועדת שנהב. האם וכיצד חידדה עלייה מחבר המדינות את הצורך להתמודדות מתמדת עם שאלת הזהות הישראלית והיהודית? בדוח העבודה אין ניסיון של ממש להתמודד עם השאלות הללו, מלבד המילים הכלליות על כך שיש לראות, אני מצטט, בריבוע הדעות הגלום בלימודי היהדות, הזדמנות לא רק להרחבת הדעת, אלא גם לדיון מעמיק וכן בשאלות היחיד והציבור, המאפשר למורים ולתלמידים לתרום מניסיונם ומעולמם התרבותי והרעיוני. בין 26 חברי ועדת שנהר לא היה, בדקתי שמית, לא היה ולו נציג אחד מברית המעצות לשעבר, לא מגל העלייה של שנות ה-90 ולא מגל של שנות ה-70, והשאלה הכללית בדבר ייחודיותה של התפיסה היהודית הסו-קולד הרוסית נשארה לא רק ללא מענה, אלא גם ללא דיון של ממש. ובהרצאתי היום אני אשתדל במידת האפשר למלא חלל ריק זה, שבולט במיוחד לאור העובדה שהעולים מחבר המדינות, זאב צדק שציין שהמשפחות שלנו בדרך כלל קטנות יותר, יש לנו מעט יותר ילדים, אבל אנחנו מהווים, נכון לנתוני הלמ"ס מ-2004, כמעט 13% מכלל אוכלוסיית ישראל, ולפחות כ-10% מתלמידים במערכת החינוך העברית. עכשיו, שיעור כה גבוה של התלמידים מרקע תרבותי יהודי-רוסי מחייב דיון מעמיק בנוגע להשפעת מאפייניהם היהודיים על הוראת מקצועות היהדות במערכת החינוך הממלכתית. עכשיו, אני אפתח, והטענה המרכזית שלי שאין כל יסוד להניח שהנערים שגדלו וגדלים בקונטקסט תרבותי שונה באופן מהותי מזה של מרביתם המכריע של הצברים, יכולים לקלוט את אותן התוכניות החינוכיות הזהותיות באשכול המקצועות במדעי היהדות שמתאימות לתלמידים הצברים ושפותחו עבור התלמידים הצברים בהתחשב בערכים והידע שהצברים רכשו בבית ובשלמים המוקדמים שלהם במערכת החינוך. זאת אומרת, ההנחה הזאת שמה שמתאים לפה יתאים גם לשם ואפשר להעתיק, שחלק מהמרכזים גם אחר כך עושים לזה שלב אחד קדימה וגם מעתיקים את זה לפעילות בתפוצות כמו שעושה מרכז מלטון, אני חושב שההנחה הזאת היא שגויה בעליל, ועל כך אני אשתדל להרחיב היום. עכשיו, במהלך חייהם בתפוצות אימצו היהודים תפיצות שונות ומגוונות לגבי היהודיות, אני אשתמש במילה יהודיות, ככה אני אתרגם את המילה Jewishness הלועזית, והאומה היהודית, Jewish Peoplehood. פרופסור דניאל אלעזר המנוח ניסה לפני מספר שנים למיין את דפוסי הזהות היהודית המקובלים בקהילות השונות בעולם העכשווי. לדבריו, בעוד שיהודי ארצות הברית ברובם השתלבו היטב בתרבות האמריקאית ומפרשים את יהודיותם בעיקר כהשתייכות לציוויליזציה דתית נפרדת, Judaism is the religious civilization of the Jewish people, כפי שדניאל אלעזר כתב על זה. באירופה ובדרום אמריקה רואים יהודים את עצמם כקבוצה אתנית נפרדת, לעתים ללא קשר ליהדות כדת. כמו כן, בארצות אירופאיות, טען דן אלעזר, בארצות אירופאיות לא מעטות, מתגבשת הזהות היהודית בתגובה לגילויים האנטישמיים. האם סביר להתעלם מכל ההבדלים הללו ולא להתייחס לפערים הקיימים במציאות בין בני המשתייכים לקהילות היהודיות השונות? אני חושב שלא. התפיסה הרווחת בארץ כלפי ציבור עולי חבר המדינות היא שהם אינם מכירים כלל את המורשת היהודית, ויש לא רק להקנות להם את הידע הרלוונטי, אלא בעצם לעצב מחדש את זהותם הלאומית והתרבותית, ואני אחלוק על הגישה הזאת. עכשיו, לדעתי יוצאי ברית המעצות לשעבר מאופיינים בזהות יהודית מגובשת, אם כי לאו דווקא סביבותם הצעירים כמו הזהות היהודית של הישראלים הוותיקים. אין ספק כי ככל שחולך הזמן, כך שיעור היהודים בכל הגדרה שהיא, הגדרת חוק השבות, הגדרת הלכה, הגדרת לפי אמא או אבא, איך שלא נגדיר, שיעור היהודים בקרב הבאים לישראל יורד, ולכן אי אפשר אוטומטית להשליך את הממצאים שהתקבלו במחקר שבוצע בקרב העולים שהגיעו לישראל עוד בשנת 92 לכלל האוכלוסייה הישראלית דוברת רוסית עכשווית.
אך בכל זאת אין להתעלם לדעתי מן העובדה שבשנת 92 בסקר שעשו אליט אולשטיין אליעזר בן רפאל, תחושה של זהות יהודית ציינה כחשובה ביותר בהשוואה לזהות רוסית או זהות ישראלית על ידי 72% מן העולים שראינו במסגרת הסקר. במחקר בנושא שבוצע כעבור 7 שנים, בשנת 99 על ידי יוחנן פרס וסבינה לסיצה, התקבלו ממצאים אחרים, תחושה של זהות יהודית ציונה כחשובה ביותר על ידי 45% מן העולים, שזה בוודאי לא מעט. אין כאן אפשרות לבחון עד כמה הדבר נבע מפרופיל אחר של העולים שבאו מאז 92, שבתוכם היה שיעור לא מבוטל של הלא יהודים. כי באמת בקרב מי שבא אחרי 92, שיעור האנשים שזיהו את עצמם כקודם כל יהודים היה בממוצע כ-35%, בקרב עולי 89-92 שרוינו ב-99, 52%, ועד כמה מתהליך השינוי הזה נבע מתהליך הרוסיפיקציה שעוברים רבים מן העולים דווקא בישראל. ואני חושב שהתהליך הזה של רוסיפיקציה של יוצאי רוסיה, היהודים שבאים ארצה, זה תהליך שקיים. ואני חושב שלא במקרה בחר ברוך קימרלינג כפתיח לחיברו על ישראלים דוברי רוסית בקטע מן העיתון הסאטירי בשפה הרוסית בסדר, היוצא לאור בירושלים, הגורס: יהודים סובייטים תעלו לישראל, רק כאן חלום הדורות שלכם לחיות לרוסים יתגשם. ואני חושב שיחסה שכיח של החברה הישראלית הסובבת אל היהודים הפוסט-סובייטים כאל רוסים אכן דוחף את האנשים האלה לחזק את המרכיב הרוסי בתודעתם. בכל זאת אין ספק כי המרחיב היהודי היה ונשאר חשוב מאוד עבור העולים, והתעלמות החברה הישראלית מפרשנות המיוחסת לשאלת הזהות היהודית על ידי מגזר זה, אני חושב שהיא לא מסייעת לבניית גשרים שיחזיקו את החברה הישראלית בפני סכנות ההתפררות. העולים הרוסים לא מתכחשים ליהודיותם ליתר דיוק, ולא מתעלמים ממנה, אבל לדעתי מפרשים אותה אחרת ממרבית הצברים. ואני חושב שהמחקר שנעשה במסגרת קרן אביחי בשנת 2001 על ידי שלמית לוי, חנה לוינסון ואליהו כץ, אני חושב שהמחקר הזה ממכון גוטמן ממחיש היטב את הנקודה. הם בחנו מידת ההשפעה של מרכיבי הזהות היהודית כמניעים להזדהות. עכשיו, ההשוואה בין הוותיקים ועולי חבר המדינות מלמדת כי בעוד שהצברים מייחסים חשיבות גדולה יותר לחוויות הישראליות, לדוגמה, הקמת מדינת ישראל, אני הרי כסוציולוג של החברה הישראלית, זה לא היה יכול לשמח אותי יותר מזה, אבל הקמת מדינת ישראל העצמאית ומלחמותיה דורגו על ידי המרואיינים כשני המרכיבים הבולטים ביותר בזהותם היהודית על ידי הצברים, אני שוב מדגיש. עכשיו, השפה העברית והטקסטים המסורתיים והטקסים המסורתיים, כמו סדר פסח, אכן נתפסו כחשובים יותר עבור הצברים, אבל היו גם מרכיבים של זהות יהודית שנתפסו כהרבה יותר חשובים לציבור של יהודים דוברי רוסית, בעיקר אני מדבר על זיכרון השואה. היו שם 3 מרכיבים מתוך 17 שהחוקרים הבליטו, השואה כמושג כללי, מרד גטו ורשה כביטוי לגבורה, ואושוויץ שמציינים 60 שנה לשחרורו בימים אלה, היום, אז בדיוק זו הזדמנות להזכיר את זה. אז 3 הדברים האלה, הזיכרון על אושוויץ, על מרד גטו ורשה, על השואה, נתפסו כחשובים יותר ליוצאי ברית המועצות מאשר לישראלים ותיקים. אני מוכרח לומר, זיכרון השואה אצל ישראלים ותיקים להזדהותם היהודית היה במקום 5, בקרב יוצאי רוסיה היה במקום 1. אנחנו בעצם הקהילה היחידה בתוך הפאזל האתנו-תרבותי של החברה הישראלית היום, שהנושא הזה תופס מקום כל כך מרכזי. עכשיו, והממצא הזה, אני מקוצר הזמן אקצר, אבל הממצא הזה בדבר חשיבות השואה מוצא את ביטויו גם במחקרים שעשו צבי גיטלמן ושותפיו ברוסיה, גם במחקר שאנחנו, אני וחבריי, עשינו פה בקרב התיירים היהודים שבאים לישראל, שכשאנחנו שאלנו אותם הרי איך עשינו, התלווינו לאוטובוסים וראיינו את האנשים שבאים כתיירים בגבל גרים בתל אביב, בחיפה, ובאים לסיור בירושלים. אז תוך הנסיעה מחיפה, שעתיים יש לך זמן לשאול, נו מה, אתה מצפה לראות? אומרים לך, הכותל וכנסיית הקבר. אלה השאלות הרווחות. עכשיו אנשים, אתה מבלה איתם יום שלם, אתה שואל אותם, נו ומה היה הכי מרגש, והתשובה הרווחת הייתה יד ושם. ככה שאני חושב שהדבר, ואפשר להסביר זאת, כי הרי בתרבות הממלכתית של ברית המועצות, נושא של מלחמת העולם השנייה הוא נושא קרדינלי, אבל ההיבט של שואה מאוד הוזנח לכל אורך השנים, מלבד אולי פה ושם בשנים האחרונות כמובן, ואני לא מדבר כאן על מי שלומד בבתי ספר יהודים, שם בוודאי היה סוחר, אבל בכל זאת מרבית אנשים לא לומדים שם. ולא למדו. ואז, זאת אומרת, יש לאנשים את הבסיס, יש את הפונדמנט,
הפונדמנט של ההיכרות ההיסטוריה של מלחמת העולם השנייה וכל זוועותיה. בכל זאת 28 מיליון אזרחי ברית המועצות נהרגו במסגרת במהלך המלחמה, וכשמוסיפים, לכן יש את השורשים האלה, את הבסיס הזה שמאפשר לבנות את הקומה השנייה הזאת, הידע על שואה, ולכן זה, אני חושב, זה נקלט כל כך טוב. עכשיו, על אף שאין ספק בדבר החשיבות הרבה של זיכרון השואה בזהותם הלאומית של יהודים דוברי רוסית, אני חושב שאין ספק כי ישנם מרכיבים נוספים שיש להתייחס אליהם על מנת לשחזר באופן מתקבל לדעת את עולמם הרוחני והזהותי של יהודים דוברי רוסית בישראל. וכאן בדיוק תמונה הבעיה. גם במחקרים שבוחנים את ההבדלים בין הישראלים דוברי רוסית לבין הצברים, השאלונים מנוסחים לפי הפרמטרים שרלוונטיים מנקודת מבטם של הצברים בלבד. שאלוני מחקר הללו לא כוללים כל התייחסות למרכיבים שרלוונטיים מאוד ליהודי רוסיה, אך לא תופסים מקום מרכזי בזהותם הלאומית של הישראלים ותיקים, כמו למשל זיכרון על הפוגרומים באימפריה הרוסית, מה שאני מוכרח לומר על חוויה אישית. כשלמדתי היסטוריה באוניברסיטה העברית לפני 12 שנה, הייתי תלמיד שנה א', קיבלתי בספר היסטוריה, נתקלתי במושג שנקרא סופות בנגב. לקח כמה שנים עד שהבנתי לאיזה נגב מתייחסים. עכשיו, אז עכשיו, הזיכרון על פרשת הוועד היהודי האנטי-פשיסטי בברית המועצות בין 1948 ל-52, על פרשת הרופאים ב-1953, על תרבות היידיש כולל תיאטרון, מורשת תיאטרון היידיש, כיודעו עד למחצית הראשונה של שנות ה-50 פעל תיאטרון היידיש הן במוסקבה והן בקייב, על מאבקם של מסורבי עלייה ואסירי ציון לאחר מלחמת ששת הימים ועד לאמצע שנות ה-80 בתקופת ברז'נב, ואני חושב לא במקרה שני מנהיגי מפלגת העולים ישראל בעלייה, גם נתן שרנסקי וגם יואל אדלשטיין, הם מסורבי עלייה ואסירי ציון לשעבר. על תרומתם של היהודים למדע, לספרות ולאמנות העולמית, בין היתר לזו הרוסית, וכיוצא באלה. השאלות האלה שהן קריטיות להבנעת הזהות היהודית של יוצאי רוסיה, שהן בכלל לא, הנושאים האלה לא באים לידי ביטוי בשום שאלון ובשום סקר שמנסחים עבור הישראלים ותיקים, שאחר כך אוטומטית מתרגמים אותו לרוסית ומבקשים גם מהרוסים למלא. הרי מה הקושי? עכשיו, המרכיבים המרכזיים האלה בתודעתם הלאומית העצמית של יהודי רוסיה, כולל גם התייחסות לשאלה בעייתית מאוד מבחינת הציבור הישראלי, שהגיבורים התרבותיים הלאומיים הם לא רק מנהל, בוא נגיד, א', קבוצה לא מבוטלת של האנשים שפעלו בסביבה של תרבות היידיש, כמו לדוגמה מנהל האמנותי של תיאטרון היידיש במוסקבה סלמון מיכולס, שנרצח במינסק ב-48, פרץ מרקש, משורר שכתב ביידיש, שנידון למוות בפרשת הוועד היהודי האנטי-פשיסטי והוצא להורג באוגוסט 52, איליה אירנבורג, שלא כל כך כתב ביידיש, אבל לצדם היו גם סופרים ומשוררים שהם מאוד חשובים להזדהות העצמית של היהדות הפוסט-סובייטית, שחלקם הגדול, בוא נגיד את זה במילה פשוטה, התנצרו, ואני מתכוון לאנשים כמו בוריס פסטרנק, יוסף מנדלשטם, אלכסנדר גליץ' או יוסף ברודסקי, שלא ממש התנצר אבל גם לא ממש שמר מצוות היהדות. עכשיו, והאנשים האלה שאני הזכרתי, את ארבע שמות האלה, מנדלשטם, פסטרנק, ברודסקי וגליץ', שנחשבים לדמויות בולטות מן השורה הראשונה של התרבות הרוסית הגדולה, זה דווקא מחזק את תחושת הגאווה של יהודי רוסיה על תרומתם העצומה של האנשים משלנו לעולם התרבותי של מעצמת על, כפי שהם במידה רבה של צדק תפסו את רוסיה. והיחס הזה שימש כמקור השראה חשוב מעין כמוהו לחיזוק זהותם הלאומית של יהודי רוסיה. עכשיו, וכאן נשאלת השאלה, בארץ סוציולוגים ואנשי חינוך מתעלמים לחלוטין מן המרכיבים הללו של זהותם הלאומית של יהודי רוסיה, וממססים את טענותיהם בדבר בורות מוחלטת כביכול של העולים בתרבות היהודית, בכך שהם לרוב אינם יודעים לקרוא הגדה של פסח, ואכן לרוב אינם יודעים, אין לזה מחלוקת, וכתגובה לכך, אנשי חינוך משתדלים להקנות לעולים, גם למבוגרים, אבל בעיקר לצעירים, את הידע והמיומנויות החסרים, אך מתעלמים לחלוטין מאותו הידע שהעולים עצמם מביאו אותם ויכולים לתרום לחברה הישראלית, כדי, אני מצטט את ועדת שנהר, להעשיר את זהותם היהודית. ותיאורטית, אף אחד לא חולק על קביעתה של ועדת שנהר, שיש לראות בריבוי הדעות הגלום בלימודי היהדות הזדמנות לא רק להרחבת הדעת, אלא גם לדיון מעמיק וכן בשאלות היחיד והציבור, המאפשר למורים ולתלמידים לתרום מניסיונם ומעולמם התרבותי והרעיוני.
משפט נורא יפה שהוועדה כתבה, אך בפועל תפיסה הרוסית של היהדות מעצבה שאלות קשות מדי שמערכת החינוך הממלכתית ספק אם רוצה להתמודד איתם, כמו למשל שאלה על חשיבותה של תרבות היידיש, תרומתם של היהודים לתרבויות הגלות וזהותם היהודית של המתנצרים. עכשיו אין ספק שקל יותר לשנן, בפעם מי יודע כמה את ההגדה של פסח, אך האם אין באי התמדות זו עם השאלות הקריטיות החמצה מצערת. עכשיו לדעתי תפיסתם השונה של היהודים הרוסים בדבר יהודיותם מהווה הזדמנות מצוינת ללבן את שאלות היסוד של זהותנו הקולקטיבית, שהן העולים והן הישראלים ותיקים יכולים להרוויח מכך רבות. עכשיו, קריאת תיגר על ההגדרות המסורתיות המקובלות מהווה עבורי אתגר לחשיבה מחודשת. והייתי רוצה לחדד את המסר, אני תוך 3 דקות אסיים. אין כוונתי להציע שהמפגש בין הישראלים הוותיקים ליוצאי חבר המדינות, שכבר גם די ותיקים בארץ, כפי שזאב בצדק אמר, רובנו נמצאים בארץ איזה 12-15 שנה ואף יותר, אז אין בכוונתי להציע שהמפגש הזה יתרכז רובו ככולו בשאלה מה יכולים ללמוד הצברים מן העולים. לדעתי חשובה מאוד התנועה בשני הכיוונים. פתיחות הצברים למורשת היהודית אותם מביאים אתם יהודים דוברי רוסית, ופתיחות העולים לתרבות ולמורשת יהודית ישראלית. וכאן בגלל שהזמן מתקצר אני בכל זאת רוצה לחדד נקודה אחרונה, אם כי בקיצור נמרץ. אני חושב שדווקא ציפיתי שזאב קצת יקל עליי ויעשה את מחצית העבודה, אך הוא בחר לא לשאת בעול הזה, אז אני חושב שיש בעיה דרמטית באמת בהשקעת משאבים כשאנחנו מחלמים בין כאן ושם. יש מעט מאוד, אם בכלל, יהודים, ארגונים ישראלים שמשקיעים מאמץ כלשהו בפיתוח ובקידום תוכניות בתחום מורשת היהודית בקרב יהודים דוברי רוסית שכבר נמצאים בישראל, על אף שאין ספק לפי כל האומדנים הדמוגרפיים, הקהילייה היהודית דוברת רוסית בישראל היא קהילייה היהודית הרוסית הגדולה ביותר בעולם. המרכז כבר נמצא פה ולא שם. עכשיו, לשם אנחנו נשלחים מדי חודש למיליוני סמינרים והרצאות, אנחנו שולחים לשם ספרים, אנחנו מעבירים לשם הרצאות מוקלטות בווידאו, מה לא? אין שום גוף ושום ארגון שהיה נותן חסות כלשהי כמעט לפעילות שמתקיימת כאן או לסבסוד לתלמידים לקורסים, מעט מאוד, קצת עושה קרן אביחי ומרכז צ'ייס, כמו לדוגמה באוניברסיטה העברית שיש את הקורסים, היו לפחות קורסים ביד בן צבי, עד כמה שאני יודע, השנה גם אין גם את הקורסים האלה, יש, אבל זאת אומרת, עשרות אנשים בארץ משתתפים בזה ותו לא. בפרויקט האוניברסיטה הפתוחה שאני נמנה עם אנשיה כבר מזה 6 שנים, כל הפרויקט אני הבאתי פה כמה ספרים לדוגמה שיש לנו על לימודי החברה הישראלית ותולדות היהדות בשפה הרוסית, אנחנו שולחים את הספרים האלה באלפי עותקים מדי שנה למוסקבה, לתשקנט, לקייב, אנחנו לא מקבלים סובסוד מאף גוף כדי ללמד את זה במחיר מוזל ולא במחיר של 1,800 שקל לקורס רגיל בארץ. יש לנו פרויקטים של הרצאות וידאו עם הסוכנות היהודית צנטרה, משהו שמשדרים לשם, אין שום דבר דומה לזה לפה, ואני חושב שזו החמצה. אני חושב שצריך להעביר את מרכז הכובד לפה ולא לשנן, זאת אומרת, באופן אוטומטי לשם. כי א', לא רק בגלל שהמאגר העלייה הצטמצם, שזה נכון, אלא גם כי האנשים שנמצאים פה, הם הרי מהווים היום, אני לא רק אגיד 24% מכמות המתגייסים לצה"ל, עם העבר הפציפיסטי שלי, המשפט הזה ישמע אולי לחלק מהאנשים מוזר. אבל אנחנו, זאת אומרת, הקהילה הזאת מהווה כ-20% מהאוכלוסייה היהודית בישראל, ולכן אני חושב שצריך לתת על זה את הדעת, שהמרכז נמצא פה, ואת הספרים ואת החומרים שפתחו גם האוניברסיטה הפתוחה וגם מרכז צ'ייס למדעי יהדות, שאלה היום שני המרכזים הצנטרליים שבעצם פועלים בתחום, אני חושב שאת הניסיון שהצטבר הזה צריך לעשות בו שימוש, לא עתקה, אבל שימוש נבון ומושכל גם לציבורים שגרים פה, גם ברדיו, גם בטלוויזיה, גם באמצעות אתרי אינטרנט וגם באמצעות לימוד שיטתי. תודה רבה. תודה רבה לאלכס אפשטיין. ועכשיו בני חדד, שהוא מהנהלת נעלה, מה שנקרא נוער עולה לפני הורים, אם יש פה מישהו שעוד לא יודע, בירושלים. טוב, אני בדברים שלי רוצה להתייחס לתהליך של גיבוש זהות, תהליך של מעבר תרבותי מתרבות אחת לשנייה, וכמו כל תהליך אני אתחיל בהתחלה שלו, וזה בנקודת המוצא שהיא שם, בקצרה, כי גם זה וגם אלכס התייחסו לזה, אבל אני חושב שהדבר הדומיננטי, ואני אתחיל אולי בדוגמה, כמו ידוע למי שמלמד שפה,
שללא שליטה טובה בשפת האם שלך, קשה לך ללמוד שפה שנייה. כלומר, אם אתה לא מעוצב על שפה הראשונית, אז ללמוד שפה חדשה יותר קשה, ולכאורה זה אמור להיות ההפך, הרי אם אתה לא יודע אף שפה, אז השטח פנוי, אז אפשר להכין שפה חדשה, אבל לא. צריך שיהיה שפת אם מגובשת, ואז ניתן ללמוד שפה חדשה. אותו דבר בעניין של זהות ועולם תוכן פנימי. בברית המועצות לשעבר, מאז קריסת המשטר, ולא רק המשטר, האידיאולוגיה הקומוניסטית, לא צמחה אידיאולוגיה חדשה שלטת. יש כל מיני זרמים, כל מיני כוחות שמושכים לכיוונים שונים, למחוזות שונים, שמנסים להשתלט על ההגמוניה התרבותית חברתית שם, אבל בסופו של דבר, המאפיין המרכזי הוא בלבול תרבותי. חוסר זהות תרבותית בסיסית, שקיימת במרחב הזה פחות או יותר מ-85, כשהקריסה התחילה בצורה לפחות גלויה ועד היום. הנקודה הזאת היא מקשה על היכולת של מי שמגיע מאותו אזור לעצב ולנסות לעבור תהליך של למידה או תהליך של הבנה או עיצוב של זהות עם הגעתו ארצה. ואני חושב שזו נקודה שצריך להתייחס אליה וצריך להבין אותה, כי היא עוזרת לנו להבין תהליכים שעוברים. אני זוכר עד היום בקיץ 91 הייתי שליח בעיר שנקראת לנינגרד, או נקראת סנט פטרבורג, והייתה לנו קבוצה של חבר'ה צעירים, מועדון נוער, עם מדריכים וחבר'ה מאוד איכותיים ורציניים. וישבה איתי אחת הבנות ואמרה לי פעם, תשמע בני, אני הייתי מדריכה בקומסמול, והדרכתי בני נוער ולימדתי אותם שהקומוניזם זה טוב, ולימדתי אותם את האידיאולוגיה הזאת. ופתאום יום אחד אמרו לי שזה הכל לא היה נכון, שזה הכל שקר. ועבדו עלינו בעיניים הרבה שנים. ועכשיו אני יושבת פה במועדון במרכז הישראלי ומלמדת חניכים מישראל וציונות ויהדות, ומי מבטיח לי שיום אחד אני לא אגלה שגם זה היה שקר, שגם פה גם זה הכל התמוטט וגם זה לא נכון. כלומר, היכולת להזדהות עם עולם ערכים מסוים, כשעולם ערכים הקודם, הבסיסי שלך, ב-15 שנה הראשונות, אני לוקח את אותה בחורה במקרה, הוא מעורר, הוא לא מעוצב, היא מקשה מאוד. התשובה שלי הייתה שאני לא יכול לענות לה על זה. שהיא צריכה לבדוק עם עצמה, אם היא מאמינה שזה דבר שיחזיק מעמד או לא. אבל לחיות ללא שום זהות וללא שום עולם תוכן פנימי זה הרבה יותר מסוכן מאשר לאמץ זהות שאולי פעם אחת תתפרק. זה מה שאני אמרתי, כי מי אני שיכול להבטיח לה? אולי באמת זה יתפרק פעם, אני יודע. הדבר השני, והתייחסו אליו קצת קודמיי, הוא השוני הגדול ברקע התרבותי שממנו מגיעים עולים מברית המועצות לשם. אנחנו מדברים על העולים מברית המועצות, לקח בערך 5-6 שנים למערכת החינוך, ולא רק החינוך הישראלית, להבין שאנשים שבאים מקווקז, גרוזיה ובוכרה, הם לא עולים מרוסיה. הם שונים, הם מדברים רוסית, הם באו מברית המועצות, זו אוכלוסייה שונה. למיטב ידיעתי, ואני לא ממש מכיר את הנתונים, אבל בחברה למתנסים קמה ב-94-95 צוות מיוחד להתערבות בקליטת עולי קווקז במתנסים. כלומר, 6 שנים בערך אחרי תחילת גל העלייה הגדול, הבינו שצריך לעבוד אחרת עם עולים מהקווקז. אז זה שוני ברור, אבל יש נקודות שוני הרבה יותר פשוטות. ילד שמגיע מעיר גדולה, זה לא ילד שמגיע מעיר פריפריאלית. הם באים מרקע תרבותי שונה לחלוטין. ילד שמגיע מרפובליקה אחת, הוא לא דומה לילד שמגיע מרפובליקה שנייה. זוכר שפעם הגעתי לקבוצת נעלה ושאלתי אותם, היה, בשביל לפתוח איתם שיחה, היה אז משחק כדורסל בנבחרת ישראל לרוסיה. אז אמרתי להם, חבר'ה של נעלה, שנה וחצי בארץ, אמרתי להם, נו, את מי תעודדו מחר במשחק, את ישראל, את רוסיה? אז אחד אמר לי, בטח את ישראל. אמרתי לו, ולמה? הוא אומר לי, כי אני מאוקראינה, אני שונא את הרוסים. אז זה גם סוג של שוני שצריך להתייחס אליו. והדבר השלישי, ודיברו על זה הרבה לפני, זה הבדל בין מי שהגיע ב-89, 90, 91, לגל העלייה שהתמשך בשנים אחריו. מי שמכיר סרטון קצר שנקרא רומן רוסי על משבר זהות אצל בחור עולה מרוסיה, ובחלק מהתהליך הוא נפגש עם בחורה שעלתה מהעיר שלו, ואחרי שיחה של חצי שעה איתו אומר לה, תראי, אני עליתי מברית המועצות ואת עלית מרוסיה. אני עליתי מלנינגרד ואת עלית מסנט פטרבורג. אני גרתי ברחוב לנין, ואת גרה ברחוב עם שם אחר, שזה אותו רחוב היום. אנחנו עלינו ממקומות שונים. וזה המסקנה שהוא מגיע אליה באותו מפגש. מה שאני רוצה לומר זה שמורים שעובדים במערכת החינוך, עם אוכלוסיית עולים מהמרחב של ברית המועצות לשעבר, ואמר זאב, זה נכון שבנעלה
יותר קל לנו כי אנחנו עובדים עם קבוצות שלמות של עולים. שזה אני אגיד משהו אולי מרחיק לכת, הייתי חושב שזה מודל שהיה כדאי למערכת החינוך לאמץ אותו, לא רק עם ילדים שבאים ולא הורים, וגם ילדים שבאו עם משפחות. אבל מורה שלא עוסק בכלל, ברקע התרבותי שממנו באים ילדים, אני לא יודע כמה מורים, או אם קיים בכלל מערך השתלמויות למורים, שעובדים בסביבה מה שמכונה עתירת עולים, שעוברים השתלמויות על הרקע התרבותי שמהם מגיעים הילדים, שמבינים מה זה המרחב הזה שמהם באים ילדים, שיודעים מה המקומות, מה קורה שם במקומות שמהם מגיעים ילדים. ואם זה לא קורה, אז החלק הראשון בתהליך הוא פגום כבר בתחילתו. אני רוצה לדבר עוד מילה על החלק השני. המציאות שלה מגיעים ילדים, או לא רק ילדים, גם מבוגרים שמגיעים ארצה. הם גם לא מגיעים לזהות מי יודע מה מעוצבת במדינת ישראל. מה זה הזהות הישראלית, כן, היהודית שעליה אנחנו מדברים, זה מרחב של הרבה זהויות שחיות במרחב אחד ומשתדלות איכשהו למצוא מכנה משותף מינימלי כדי להתקיים בו ביחד. אני זוכר בחורה מנעלה שהגיעה ארצה והגיעה לקיבוץ בערבה, לקיבוץ גרופית, התחנכה שם בקבוצת נעלה, מקום נהדר עם בית ספר מצוין, והיא אמרה לי, פגשתי אותה כבוגרת כבר אחרי הצבא, והיא אמרה לי, בני, תשמע, אני עד שהגעתי לצבא לא הבנתי שלא כל הישראלים הם קיבוצניקים. אני הייתי בטוחה שכל הישראלים הם קיבוצניקים, ופתאום אני מגיעה לצבא, היא חיה בקיבוץ, וזהו, לא היה לה קרובי משפחה בארץ, וזה מה שהכירה. ושהגעתי לצבא, כמובן, אני ככה מקצין את זה טיפה, אבל כשהגעתי לצבא, פתאום הבנתי שיש עוד ישראלים אחרים. וזה הנקודה השנייה שעליה אני רוצה להפנות כלפי מורים ומחנכים שעוסקים עם אוכלוסיית עולים, והיא להיות מספיק הוגנים כדי לדבר על המגוון שקיים בתרבות הישראלית, גם אם נוח לי לייצג את הישראליות דרך מה שאני. כן, אני הישראלי, ובואו הנה תראה אותי, אני הזהות הישראלית, זה לא נכון, כי יש עוד הרבה ישראלים ויהודים שהם שונים ממני. אז לפחות יהיה מספיק הוגן כדי להציג את המגוון, כדי שאותו בחור או בחורה שמתחנכים אצלך, לא עוד 5 שנים, יגידו, וואלה, איזה שקרן היה המחנך שלי. הוא אמר שהוא הישראלי היהודי, ואני רואה שיש עוד 4, והשלישי ביניהם יותר מוצא חן ביניהם מאשר הוא. והייתי רוצה להיות כמוהו, אבל לא הייתה לי את האפשרות, כי אף פעם לא ידעתי שזה קיים, ורק עכשיו אני מגלה את זה, אז עבדו עליי גם כמה שנים. והפריסה של המרחב הזה נתפסת אולי של המגוון הזה, נתפסת אולי כמבלבלת, כמקשה, אבל אני חושב שהיא יותר אמיתית והיא נכונה לעסוק איתה. זה ככה בתור נקודה ראשונה על התהליך ועל המעבר. עכשיו אני רוצה לדבר על שתי נקודות שהן, ואני עושה את הכל כמובן בכותרות, כל אחד מהדברים האלה יכול להיות נושא לדיון בפני עצמו. אני רוצה לדבר על שתי דברים מרכזיים שמפריעים או שמקשים על תהליך של מעבר בין תרבותי, לכל מהגר באשר הוא, ועולה הרי הוא מהגר שנתנו לו ציון, זה שהוא הגיע ארצה, אמרנו אתה עולה, כלומר יש לך ערך חיובי בזה שהגעת, אבל תהליך ההגירה הוא תהליך הגירה. דבר ראשון זה, פתאום ביום אחד או בזמן קצר, אתה חש בתוכך תחושה של חוסר מסוגלות, שאתה חסר ערך. כלומר, כל הדברים שידעת שם, ידעת המון דברים, היו לך הרבה כישורים, היו לך הרבה יכולות, הגעת למקום חדש, ורוב הדברים, כמעט כולם, הופכים להיות לא רלוונטי במקום שהגעת אליו. השפה שאותה אתה מכיר, היא לא שימושית כאן. בארץ אולי זה לא לגמרי נכון, אבל עדיין בכל זאת. הקודים התרבותיים שקרת, אני אפילו לא יודע איך לעלות על אוטובוס ולהגיע ממקום למקום. הרי כשאני הייתי שם, אז היו צריכים ללמד אותי הרבה זמן, כשעולים על אוטובוס, איך משלמים ולא משלמים וכן משלמים וכל מיני דברים כאלה. הרלוונטיות של תחבורה ציבורית בארץ, ואני לוקח את זה כדוגמה קטנה, איבדה את משמעותה כשאני כזר הגעתי לשם. באותה מידה זה קורה ההפך, ועוד הרבה הרבה דוגמאות אחרות. ואחת המשימות הראשונות של מחנך היא להחזיר את תחושת המסוגלות לחניך, לתלמיד. אני ככה משתמש בשפת החינוך הלא פורמלי שזה התחום שלי, אבל לתלמיד, לחניך זה לא משנה. אני הייתי בבית ספר שבו מנהל בית הספר שיש לו כיתת נעלה, עשה לו מנהג. עם הכיתה שלו, כל בוקר הם שמים לו מילה ברוסית על הדלת של החדר, הוא בחור עולה מארצות הברית. ואחרי 5 ימים הוא הגיע ביום שישי לכיתה והם בוחנים אותו על 5 המילים של אותו שבוע. וזה מסר נהדר שהוא מעביר לילדים שלו, הוא אומר, לא רק אני מלמד אתכם, גם אתם מלמדים אותי. יש דברים שאתם יודעים ואני לא יודע, יש לכם יכולות שלי אין. אז אתם מסוגלים וגם אני מסוגל ואז אנחנו יכולים להתחיל לקיים דיאלוג. אני זוכר בחור שהגיע לאיזה קבוצה ולא תפקד בלימודים טוטלית, כי היו לו באמת בעיות לימודיות. התקשור לאמא שלו, אמא שלו אמרו, תשמעו, בחור הוא עיתונאי חובב, תנו לו את הצ'אנס, אז הכניס אותו למערכת העיתון של כפר הנוער שבו הוא למד, והפריחה הלימודית לא יחרה לבוא, מהרגע שהוא עסק במשהו שהוא טוב בו, והחזיר לעצמו את תחושת הביטחון העצמי, והמסוגלות והאמונה בעצמו ובכוחותיו, היכולת שלו לתפקד מבחינה לימודית, עלתה בעשרות אחוזים
והציונים שלו השתנו, פשוט בין, לא לילה, אבל בין תקופה קצרה. דבר שני, ודרך אגב, בעניין הזה, זה קשור למה שאמרתי לפניך, שאני חושב שאם יש כיתת עולים, כמו בנעלה, ואני לא עושה פה פרסומת לשום דבר, כי זה לא המקום לעשות פרסומת לנעלה, אלא שמה, היא מחזירה את תחושת המסוגלות לילדים, כי בתוך המעגל החברתי שלהם יש רלוונטיות גם לקודים התרבותיים, גם לשפה, גם לכישורים, גם להרבה דברים אחרים, וכל זה לא עובד ביום אחד. הדבר השני שאני רוצה לומר אותו בעניין הזה, זה הנושא של פער תרבותי. מגיע, אני אחת החוויות הרציניות שהיו לי כשגד נכנסתי פעם ראשון לכיתה ברוסיה, ואיך שנכנסנו עם המנהל פנימה לתוך הכיתה, כל הילדים קמו. ואני לא הבנתי למה אנחנו רק נכנסים, כולם רוצים ללכת, אחר כך הבנתי שעושים כבוד למנהל, ואז כולם התיישבו, כל הילדים יושבים עם ידיים מאחורי הגב, זקופים על מושב הכיסא, כשתלמיד רוצה לדבר הוא מצביע באופן הזה על השולחן, המורה נתן לו את רשות הדיבור, הוא קם, נעמד לימין השולחן, אומר את מה שיש להגיד ומתיישב אחר כך. עכשיו תראו לעצמכם חניך כזה, תלמיד כזה, שמגיע לכיתה ישראלית, איך שהיא נראית, כולנו יודעים איך נראית כיתה ישראלית, איך יושבים ילדים ישראלים בכיתה, הם פונים למורה, למורה כמובן פונים בגוף שלישי, ולא בגוף ראשון, כי אדם מבוגר לא פונים אליו בגוף ראשון. עכשיו, תלמיד בכיתה הישראלית לא פונה למורה בגוף שלישי ולא בגוף ראשון אפילו, הוא פשוט מתעלם ממנה בדרך כלל. ואז החוויה שעובר התלמיד באותו רגע היא שכל מה שהיה שם אסור, כל הגבולות שהיו שם לא קיימים בארץ. אז אם הכל, אז הכל מותר, ואז הוא מתנהג בלי גבולות. ואז אומרים לו, תראה איזה, תראו איזה חסרי חינוך ותרבות הם. הרי הוא בלי גבולות, אבל הוא לא מבין. הוא היה מלא גבולות שם, פה הגבולות האלה לא קיימים, אף אחד לא סיפר לו שיש גבולות, אבל הם עוברים במקום אחר. ולסמן את הגבולות האלה במקום חדש ולא מוכר, זה נורא קשה. ותפקידו של המורה הוא לשבת עם התלמיד ולהגיד לו, ידידי, נכון שהגבולות השתנו, הם קיימים, בוא אני אעזור לך להבין איפה הם נמצאים. דוגמה קטנטונת, שאולי אחרי בית ספר, אבל היא מאוד ממחישה, הייתה, התקשרה לפעם מישהי שעובד כמגשר, מלוות עולים בצבא, יש כזה תפקיד. והיא סיפרה לי על בוגרת נעלה, שבחורה מצוינת שהייתה בצבא, והתחיל התהליך של שבירה, כלא וכו'. שאלתי אותה איפה התהליך הזה התחיל. אז היא אמרה לי, תשמע, ילדה רצתה לצאת לקבל שחרור ליום הולדת 50 של אמא שלה. ברוסיה יום הולדת זה אירוע מאוד מרכזי ומשמעותי. אנחנו לא מבינים פה בארץ כמה חשוב זה לחגוג יום הולדת. והמפקד שלה אמר לה, מה פתאום, בשביל יום הולדת 50 של אמא, הסביבה ישתחרר מהצבא, תפגשי אותה בשבת, תחגגו לה שם יום הולדת. וזו הנקודה שבה הבחורה נשברה, זו הנקודה שבה הפסיקה לתפקד. היא ערכה באותו יום הביתה כדי להיות בחגיגת היום הולדת של אמא שלה. נכנסה לכלא ומשם התהליך המשיך. כיוון שזמני קצר, אני רוצה לדבר על שני דברים אחרונים, ואני מסיים. דבר, כי אני רוצה גם לגעת בעולם התכנים עצמו. הדבר הראשון הוא שעולם תוכן חייב לצאת מתוך עולמו של הילד. אי אפשר, אנחנו לא יכולים ללמד תכנים ביהדות אם אנחנו מדברים על מה שמעניין אותנו ולא על מה שמעניין את הילדים. אני עמדתי מול מחנכים בנעלי פעם ואמרתי להם, תראו, אתם עומדים לפני חג סוכות. מה יותר טוב? הרי יש מלא תכנים בחג סוכות. סוכות יוצאים מבית קבע לבית הרי. תדברו עם הילדים שלכם על חוויה של מעבר מבית קבע לבית הרי. דיבר לפני כן אלכס ואני קצת רוצה אולי לראות את הדברים אחרת, על נושא של השואה. אנחנו עוסקים בארץ הרבה בהוראת השואה, אבל החוויה המרכזית למיטב הבנתי לתלמיד שהגיע מברית המועצות היא מלחמת העולם השנייה. האתוס הגדול של המלחמה הגדולה והניצחון הגדול גם של ברית המועצות באותה מלחמה. ואם אנחנו לא נדע להתייחס גם לנקודה הזאת, אני זוכר ויכוח ענק שהיה לי עם תלמיד, כשהוא אמר לי, מה אתה מדבר כל הזמן על השואה? היו עוד דברים, 20 מיליון רוסים נהרגו באותה מלחמה. למה אתה מדבר רק על 6 מיליון יהודים? וצריך לכבד את זה. אם תלמיד מגיע והוא רגיל לחגוג את ליל השנה החדשה האזרחית, ואצלנו זה נתפס כחג נוצרי ואצלו לא, אנחנו צריכים לדעת לכבד את האופן שבו הוא תופס את החג, ולא רק את האופן שבו אנחנו תופסים את החג. והדבר האחרון, שאני אגיד אותו רק במשפט, זה העבודה עם ההורים, כי ללא תקשורת עם ההורים, כל העסק הזה לא יצליח, כי אתה המשפחתי בסופו של דבר מעצב, ומכל התהליכים שאתם אנחנו בונים, ההורים מנותקים, אז אנחנו הופכים להיות לא רלוונטיים. המשפט האחרון שאני אגיד, הוא ששני הקודמים שלי אמרו את זה, ואני רק רוצה להתחבר אליהם כדי להדגיש את הנושא. בואו לא נחשוב שאם רוב תלמידי העולים בארץ נמצאים בארץ כבר 5-8-10 שנים, ואפילו נולדו בארץ, אין תהליך של מעבר בין תרבותי עבורם. אפילו הם נולדו בארץ וגדלים בבית, של הורים שעלו משם, בגיל 20 או בגיל 50, או לא, 50 כבר, אוקיי, הם גדלים ברקע תרבותי שונה מילד שגדל בבית צבר. מה?
שעלה ממקום אחר, וההורים שלו כבר סיימו את התהליך הזה באיזשהו מקום, ואנחנו צריכים להבין את זה. אנחנו, יש לנו נטייה לומר, הוא כבר 3 שנים בארץ יודע עברית, הוא כבר לא עולה חדש. אני לא מקבל את התזה הזאת, אני חושב שתהליך הגירה הוא תהליך ארוך, ואמרו את זה קודמי, ואני לא אעריך בזה, תודה רבה. טוב, בהבדל מכל חבריי, שדרך אגב אמרו המון דברים שאני מסכימה איתם, ואם כולם חושבים ככה, אז לא ברור לי למה אנחנו פועלים ההפך. אני אחראי דווקא על הוראת רוסית לתלמידים עולים. אני מטפל בנושא הזה כבר 12 שנים, במאבקים בלתי פוסקים, עם כל מי שמעליי. מחכה בחיליון עיניים לפנסיה כדי לנוח קצת. אבל לצערי אין פה בדיוק נציגות של אותם אנשים שהם הקובעים בעצם גם את התכנים, וזה לא דוח ועדת שינהר. זה מי שקובע את מערכת הלימודים, מה לומדים בה. וגם שאולי מסכימים אפילו עם הטענה שכשלאדם יש זהות בסיסית, שפה בסיסית, ראשונית, זאת שהוא בא איתה, זאת שהוא נולד איתה, גדל איתה בשנותיו הראשונות, קל יותר אחר כך על הבסיס הזה להוסיף עוד ולשנות משהו. כן, ואם אין לו שום בסיס, לא לשוני ולא זהותי, או אם יש לו בסיס רעוע מאוד ומבולבל, אין שום סיבה שהוא יאמץ כל כך מהר משהו אחר חדש שאנחנו רוצים לתת לו אותו, כן, מקשה אחת. אז תרשו לי קודם קצת לספר על העניין הזה ששמו שפה רוסית ומערכת החינוך. השפה הרוסית נכנסה למערכת החינוך לא בגל האחרון, אלא בגל שלפניו, במסגרת מה שנקרא שפות אם. תלמיד עולה, יש לו זכות בהרבה מאוד שפות, הייתה לו זכות, אני לא יודעת מה יקרה אחרי הרפורמה האחרונה, להיבחן בשפת אמו, יש תוכנית לימודים, בדרך כלל נכתבה על ידי מומחים במקצוע, שכוללת דקדוק, כלומר מידת השליטה בשפה וספרות, והוא היה נבחן אצל מספר די קטן של בוחנים, ובצורה כזאת משלים לעצמו עוד סעיף בתעודת הבגרות. אני חושב שזה נועד בעיקר לצרכים מורליים, מפני שלצורך קבלה לאוניברסיטאות מעולם לא היה לזה שום משקל. העלייה הגדולה של 89 ואילך, זה לא חלק מציון הממוצע של האוניברסיטאות? זה לא, ברגע שזו שפת אם, לא. עכשיו, ברגע שהגיעה העלייה הגדולה, הרוסית תפכה ממש לצורך. הסתבר שחלק גדול מאותם תלמידים שהגיעו בעיקר לחטיבה העליונה, זאת אומרת כיתות י' ומעלה, אינם שולטים באנגלית. בלי 4 יחידות לימוד באנגלית אתה לא יכול להתקבל למוסד להשכלה גבוהה. הסיכוי שתלמיד כזה ישתלט על האנגלית בנוסף לעברית תוך 2-3 שנים כמעט אפסי, ואז אפשרו להם, בנו תוכנית לימודים טובה, יסודית, אפשרו להם להיבחן ברוסית 5 יחידות לימוד וב3 יחידות באנגלית, ואחר כך על בסיס זה להתקבל לאוניברסיטה או לטכניון, ואחר כך להשלים במוצעת שנות הלימודים גם את האנגלית. מה שקרה זה שתוכנית הלימודים ההיא, הבסיסית, שהייתה נכונה לשנת 91-92, הייתה בנויה במתכונת הסובייטית. היא נועדה לתלמידים שגמרו בערך 8 שנים שם, שזה 8 שנים, זה בערך הזמן שבו תלמיד משלים כמעט את כל התוכנית בספרות ובלשון, אם לא את כולה. לפי התוכנית הסובייטית הישנה. ומבנה הבחינה היה כזה שתלמיד היה בעצם צריך לענות על 3 שאלות רחבות היקף בספרות, ובמסגרת התשובות האלה, זה מין 3 מאמרים כאלה, היו בוחנים גם את השליטה שלו בשפה, גם את השליטה שלו בספרות. הרמה של הבחינה הזאת הייתה מאוד גבוהה. אבל, כיוון שזו הייתה שפת אם, שום אוניברסיטה לא הכירה בה. אז יופי, תהיה פטור משפה זרה שנייה. כן, זה מזכיר לי קצת את מה שקרה כשאני למדתי בארצות הברית, אבל אני למדתי רוסית באמריקה. אז דרשו ממני צרפתית וגרמנית או משהו כזה. אז אמרתי, אבל רבותיי,
אנגלית שפה זרה בשבילי, רוסית שפה זרה בשבילי. אז אמרו, כן, אבל אנגלית זו השפה שבה את לומדת, רוסית זה המקצוע שלך, אז זה לא נחשב. אני אמרתי, אז אולי תתנו לי להיבחן בעברית. אמרתי, לא, עברית זה שפת אם שלך. אני אמרתי, טוב, תנו לי חודשיים, אני אחדש את הערבית. הם אמרו, אם תוכיחי שיש מספיק ספרות בערבית על ספרות רוסית, בבקשה. לא יכולתי להוכיח, נבחנתי בעוד שתי שפות. אני לא יודעת אותם דרך אגב. עכשיו, המצב הזה תוך מספר שנים היה חייב להשתנות. ולמה? התלמידים לא למדו רוסית כשפה, הם למדו רוסית כמקצוע לבחינה. זאת אומרת, לא היה מספר שעות מחייב, לא היה מספר שנות לימוד, אלא בדרך כלל בשנה האחרונה, מהר מהר, משהו כמו 3 שעות בשבוע, תסתדרו עם זה איכשהו. המורים שלימדו, כן, כל כך לא האמינו שתהיה להם עבודה כמורים לרוסית בארץ, שהם היו מוכנים לעבוד בכל תנאי. עכשיו הם, הכל היה נתון לשרירות ליבו של המנהל. ירצה ייתן יותר שעות, ירצה ייתן פחות שעות. מרביתם בכלל לא חלמו על קביעות. כן, הם עבדו כמורים, איך זה נקרא, לפי שעות אפקטיביות. כל שנה פותרו, כמו שצריך. אחר כך לקחו אותם שוב, ולכן הם היו מאוד מאוד ממושמעים. וכדרכם של מורים סובייטים, כן, מורה סובייטי יודע שלא התלמיד אשם אם הוא נכשל, אלא המורה אשם. במילים אחרות, כדי שהתלמיד יצליח, הם לימדו כמה שעות שצריך ללמד, לא כמה שעות שנתנו להם ללמד. והחבר'ה הצליחו. אבל לאט לאט, הגיל של הלומדים הלך וירד, זאת אומרת, גיל ההגעה שלהם ארצה. ואז נוצר תהליך כפול. מצד אחד, הם לא למדו מספיק שנים בברית המועצות. מצד שני, כבר עברו מספר שנים, מאז שהם למדו רוסית בצורה מסודרת לאחרונה, כך שהרמה שלהם ירדה, ואנחנו נאלצנו לשנות את תוכנית הלימודים. במקביל, גם לחצנו בכל הכוח, שתוכנית הלימודים תוכר כשפה זרה, ולא כשפת אם. משרד החינוך דווקא הסכים. ואז נכנס גם העניין שבו התחיל בשעתו, אמנון רובינשטיין כשהיה השר, ולמעשה הוא לא שונה, זאת אומרת, מבחינת החוק של התקף במשרד, שקובע שרוסית דינה כדין צרפתית וערבית, שפה זרה שנייה. שפה זרה שנייה היא שפה שחייבים ללמוד מכיתה זין ואילך. עכשיו, בפועל, הרוסית והערבית מתוקצבות. זאת אומרת, מתוקצבות בשעות. הרוסית, לא ממש. עכשיו, ערבית היא השאיפה הממלכתית. כן, אנחנו מוקפים ארצות דוברות ערבית, עלינו לשלוט בשפת שכננו. 17 או 20% מתושבי הארץ הזאת הם ערבים, עלינו להכיר את שכננו שבבית, שליד ביתנו. הערבית היא שפה רשמית של מדינת ישראל. לשכנע מנהלים שעם כל הכבוד, ילד שעלה מרוסיה, הוא בבית הוא מדבר רוסית, בית הספר הוא ברחוב הוא מדבר עברית, ועליו ללמוד גם אנגלית. הדבר האחרון שהוא זקוק לו, זה עוד שפה זרה לגמרי. שימו לב, הכתב שונה. כמה סוגי אותיות אמור ילד אחד בכיתה זין ללמוד? 3 לא מספיק, הוא צריך עוד את הרביעי. ושעדיף לחזק לו את שפתו הבסיסית. כי אם הוא ילמד עכשיו רוסית, הוא ידע רוסית כשיגדל. אם הוא ילמד עכשיו ערבית, זה יתחלק. ויעבור לידו. הוא יצליח בבחינה, כי אם היו ילדים טובים. בקיצור, התוכנית קיימת, והתוכנית החדשה שאנחנו בנינו, שהיא רוסית כשפה זרה, כבר היום היא קצת מעל הרמה של חלק מהילדים. אבל היא תוכנית שמביאה בחשבון שהשפה הרוסית היא לא רק כלי של הילד ושל ביתו וצורך שלהם, אלא היא גם גשר. וכאן, באותם יש לנו היום כבר 2 ספרי לימוד, בתוך ספרי הלימוד שלנו הכנסנו במכוון ערכים מקבילים, נקודות להשוואה. החל מהדברים האלמנטריים כמו עונות השנה כאן ושם, ספר של כיתה ז', ערי בירה, כאן ושם.
אין חגים. מהם החגים העיקריים אצלנו? מהם החגים העיקריים אצלם? ימי זיכרון. הכנסנו את יום הזיכרון שלנו, של חללי המלחמות, והכנסנו גם את יום השואה, והכנסנו גם את יום הניצחון, שהוא חג גדול מבחינתם של הסובייטים, במידה רבה של צדק. במילים אחרות, אנחנו ניסינו ככל האפשר להפוך את הרוסית לרלוונטית גם למערכת שלנו, לא רק לתלמידים האלה. ונדמה היה שמשרד החינוך דווקא מרים את הכפפה. כן, הנה הם מוכנים לשנות תוכנית לימודים, אפילו האוניברסיטאות כבר נתנו הכרה. יופי. אבל הגישה הייתה ונשארה עד עצם היום הזה גישה פונקציונלית. כל זמן שזה מועיל לתלמיד לצורך קבלה לאוניברסיטה או לצורך קבלת תעודת בגרות, כלומר כל זמן שזה פונקציונלי, ניתן לו ללמוד רוסית. ברגע שזה נועד לענות על צרכים אחרים, אנחנו לא מכירים צרכים אחרים, הם פשוט לא מעניינים אותם. עכשיו, אומנם הטקסט שאני כתבתי הוא כמובן מנוסח יותר טוב ממה שאני אומרת עכשיו, אבל כיוון שהוא מאוד מאוד ארוך, הייתי אומרת שכאן יש איזושהי בעיה קונספטואלית של מערכת החינוך בנקודה הזאת. ואולי זה דווקא בגלל העובדה שאנחנו לא רואים בעולים החדשים מהגרים אלא עולים. כן, חברה שקולטת לתוכה מהגרים דורש מהם איזשהו מינימום מסוים שהוא המינימום הדרוש להשתברות בחברה, כמו בארצות הברית, הוא חייב להוכיח שהוא יודע את השפה, את החוקה, היסטוריה. מה שהוא עושה אצלו בבית זה עניינו. אצלנו זה לא כך, אצלנו הוא עולה, זאת אומרת בשר מבשרנו. כן, זאת אומרת, הוא חייב להפוך להיות אנחנו. הבעיה היא שכשמגיעים מיליון איש, כן, א', בשר מבשרנו זה כבר overweight, כן, זה המון. ב', הם לא מקשה אחידה, גם אם למתבונן מן הצד, הוא עלה מרוסיה. כמו שאמר בני, כן, העניין הזה של רוסיה זה לא בדיוק, כן, יהופיץ, זה משהו די גדול. אולי הכי גדול בעולם. זאת אומרת, אתה לא יכול להתייחס באותה עמת מידה לכל מי שבא מרוסיה, מפני שהם שונים. עכשיו, גם לא כל מי שמדבר רוסית יודע רוסית. כשפונה אליי מנהל בית ספר ואומר שאיזה ילדה רוצה להיבחן ברוסית, אז אני שואל כמה שנים היא בארץ, הוא אומר, לא, היא יודעת רוסית. אתה יודע? אז אני שואל מאין היא באה, הוא אומר לי, אוזבקיסטן. אז רגע. אוזבקיסטן לראש הרוסית שלה זה לא בדיוק שפת אם, אלא אם כן היא באה ממשפחה אשכנזית. אבל בנוסף לזה, היא כבר 8 שנים בארץ. אז מי סיפר לך שהיא יודעת רוסית? היא? אתה בטוח שהיא תעמוד בבחינה? אתה הרי לא מבין בעצמך כלום. כן, לא כל דבר שמדבר רוסית יודע רוסית, אין מה לעשות. כן, עכשיו... וכן, כמו שכולם מתפעלים מהרוסית שלי, אבל זה רק האלה שלא יודעים רוסית. עכשיו, נוסף לזה, אנחנו נוטים כאמור להתעלם מהצרכים האחרים, ופה אני רוצה לגעת בנקודה התרבותית המובהקת. כן, אחד הדברים שעשתה ברית המועצות, שהיה דבר חיובי מאוד, היה להקנות הרגלי צריכה תרבותית, החל מקריאת ספרים, וחלה במוזיאונים, תיאטרונים, קונצרטים, הכל. אין שום סיבה לאדמות שאנשים יוותרו על זה. עכשיו, הם באים אלינו ונתקלים במחסום של שפה. ומחסום השפה הזה הוא מטריד. כן, מפני שבעצם כל מה שהם מכירים מהתרבות שלנו הוא אותו דבר שאינו תלוי שפה. כן, וכשהוא אינו תלוי שפה הוא בעיקר תרבות הרחוב. ותרבות הרחוב שלנו היא לא בדיוק הדבר הכי נחמד. ואז באה הטענה הגדולה והבולטת, אין תרבות ישראלית, שכמובן מרגיזה נורא כל צבר ממוצע. היא גם מעליבה, היא גם מתנשאת, גם אין לה שום הצדקה. עכשיו, השאלה היא איך אתה הופך, כן, את הדחף התרבותי הזה של העולים מרוסיה למנוף שבעזרתו אפשר גם לקלוט, גם להעביר.
גם ללמד את מה שיש לנו. כשאני באתי ממשרד החינוך ואמרתי שהרוסית היא שפה שצריך וכדאי להכניס אותה בשלב זה לתוכנית הלימודים כשפה שוות ערך, לפחות במישור של שפה זרה שנייה, מפני שיש לה תרבות גדולה, אמרו לי, מה, איזה תרבות? אמרתי, סליחה, טולסטוי, דוסטויבסקי, זה מגיע עד לכדי אבסורדים לפעמים, זה סיפרה לי איזה מורה בדרום ש... המורה לספרות באה אליה מאוד נרגשת, היא אמרה שהיא ראתה את התלמידים שלה קוראים את צ'כוב בתרגום לרוסית. אוקיי, גם זה יש אצלנו. כשאני באתי ואמרתי, יש ברוסית המון פרסומים מדעיים, זאת אומרת, זו שפה שתשתלם להם לטווח ארוך. אמרו לי, איזה פרסומים מדעיים? אמרתי, אלוהים אדירים, היו להם אילו זוכי פרס נובל בכל מיני תחומים. זה נכון שבמשך עשרות שנים אי אפשר היה להגיע לפרסומים האלה. אבל עכשיו כן אפשר להגיע. במילים אחרות, המשקל התרבותי או של הרוסית כתרבות לא היה מעולם שיקול בהחלטה להכניס את הרוסית למערכת החינוך, אלא רק הערך הפונקציונלי. גם המשקל הפסיכולוגי, אנחנו יודעים בעובדה שבשיעורי רוסית הילדים ישבו והיה להם טוב. למה? מפני שסוף סוף מישהו דיבר איתם בשפתם, אז גם אם הם לא כל כך שלטו בעברית, הם יכולים היו לענות ברמתם במסגרת השיעור ברוסית. שנית, כל מי שמלמד שפה וספרות יודע שבשיעורים האלה עולות כל מיני שאלות שהן בכלל לא שאלות החומר. הן שאלות שיח. הן שאלות של אידאות, הן שאלות של רגשות. ובהזדמנות חגיגית זאת, המורה הייתה זו שקלטה את כל רגשות הקיפוח, בעיות משפחתיות, בעיות קליטה. עכשיו, היא גם הבינה אותה מצוין, היא בעצמה עולה חדשה. כן, זאת אומרת, מישור ההתייחסות של הילדים אל המורה לרוסית היה תמיד שונה. כן, והמורה הזאת, ברגע שהיא כבר השתלטה מספיק על העברית, היא העבירה אותם הלאה. הרבה בתי ספר ניצלו את זה, וניצלו את זה לטובה. והם השתמשו במורה לרוסית כמגשרת. לא מספיק שאתה מורה, נאמר, עולה מרוסיה שמלמד מתמטיקה, שם לא התפתחו שיחות כאלה. ברגע שמדברים בשיעור רוסית, בהחלט יהיה מקום לדברים כאלה. זאת אומרת, גם המטען הזה, מי שניצל אותו היו מנהלים בודדים. עכשיו, מה שקורה היום הוא שמספר העולים הולך ויורד. הרעיון להקים כיתות של עולים בלבד היום לא רלוונטיים, מפני שבתי ספר אין מספיק עולים. אם תיקח את אלה שהם כבר 15 שנים בארץ, שהם כבר כמעט ילידי הארץ, ותכניס אותם למסגרת כיתה אחת עם עולים שזה עתה הגיעו, לא תמיד יש להם כל כך הרבה מן המשותף. כן, הבעיה היום של בתי הספר היא בדיוק מיעוט העולים. הבעיה השנייה של בתי הספר היא מיעוט התקציבים. וברגע שהם קצצים, אז אותם שמונה ילדים שרוצים ללמוד רוסית, זה לא כיתה. כן, ואם לי מקצצים תקציב העזרה לכיתות האלה, אז גם, אז פשוט לא יהיה שם. עכשיו, העניין הוא שהעלייה מרוסיה היא לא חסרת עונים. כן, המספר העצום של העולים מאפשר יצירה של גופים תרבותיים אוטונומיים שלהם. וכמו שאתם כולכם ודאי יודעים, היבוא ארצה של מצרכי תרבות, כן, ספרים, כתבי עת, גם אלה שנוצרים כאן, תיאטרונים, קונצרטים, היבוא הוא עצום. עכשיו, היבוא הזה איננו מסובסד, במילים אחרות, אם לא היה בו צורך, הוא לא היה קיים. אם לא היה לו קהל שמשלם, הוא לא היה קיים. העובדה, הוא מגיע, הוא קיים. לפעמים ברמה מצוינת, לפעמים לא כל כך. כן, עכשיו, גוף כזה של אנשים, והעלייה מרוסיה יש בה אחוז אנשים מאוד מוכשרים, בעלי השכלה גבוהה, כן, שהוא לא יקים לעצמו גופים אוטונומיים ללמד את התרבות שהוא רוצה שילדיו יקבלו? איפה? כן, ואז מה שקרה זה שנוצרו פה בארץ הרבה מאוד גופים של חינוך לא פורמלי, כן, מופת ואחרים, של איגוד מורים, ויש בבאר שבע עוד אחד שאני אתברך לי השם שלו, אימפולס, משהו כזה. יש בתי ספר, ואני מדברת עדיין לא על חינוך יהודי דווקא, אלא על בתי מסגרות לא פורמליות של תגבור לילדים מגיל חמש בערך,
שבמסגרתם הילדים לומדים מתמטיקה ופיזיקה ואומנות וספרות רוסית ורוסית ואנגלית. כן, המסגרות האלה זולות, המורים שם מקבלים משכורות מצחיקות והם מורים טובים מאוד. אתם יודעים שהוכח כבר שהשיטה הסובייטית להוראה לא הייתה כל כך גרועה. עכשיו, ילד במשפחה, כמו שכבר ציינו כאן, אפילו אם הוא נולד פה בארץ, כן, והוריו שולטים היטב בעברית, אבל הם רוצים שהוא ידע רוסית, עד גיל שלוש, כל מה שהוא לא הולך לגן, הוא ידבר רוסית בלבד בבית. כן, אחר כך זה כבר תלוי. אם הוא ילך לגן רוסי, עד גיל חמש הוא לא ידבר עברית בכלל. יפתחו בו הכל. כן, כישורים מוזיקליים וכישורי אומנות וכישורי לשון והבנת מושגים וכן הלאה. רק לעברית. את זה הוא יתחיל לקבל בגיל חמש. ואז אין הבדל גדול בינו לבין עולה חדש גם אם הוא נולד כאן בארץ. כן, עכשיו, המסגרות האלה פעילות ומשמעותיות עד סוף כיתה ו' בערך. בכיתה ז' חל השבר. כבר אין להם כל כך זמן, כבר אין להם כל כך חשק, יש להם עיסוקים אחרים, יש חברים, יש עניינים. גם בית הספר דורש יותר שעות. ואז, אם בית הספר איננו ממשיך ללמד אותם רוסית, מה קורה אז? כל העסק יורד. ובתי הספר שלנו מתעקשים, כן, טוב, רוסית, קודם תנסה קצת ערבית. של מה? כן, זאת אומרת, מחזירים את הילד לאותה נקודה שהייתה להורים שלו, לאחים הגדולים שלו, כשהוא עלה ארצה, של המטען שאתה מביא איתך בעצם לא רלוונטי בשבילנו. זאת טעות מעין כמוה. הם גם מכניסים אותו לסכסוך עם הבית, זאת אומרת, או שהוא הולך עם הבית ואז הוא ממשיך ללמוד בצורה פרטית, רוסית, ושומר על הייחוד שלו והבית הופך להיות יותר ויותר דומיננטי, או שהוא אומר לבית, מה בלבלתם לי את המוח, כן? וזה בדיוק בגיל הנכון, שבו גם ככה יש מספיק צרות. זאת אומרת, אנחנו יוצרים פה איזושהי מתיחות במקום שהיא לא צריכה להיות, שבית הספר יכול היה לפתור אותה. יותר מזה, אנחנו במשך שנים דוחקים את הילדים האלה שהוריהם כן רוצים לשמור על תרבותם, לגטו. נשמי ילמד בבית ספר כזה. בתי הספר האלה לפעמים פתוחים גם למה שנקרא מקומיים, כן? צברים. אחרים, שאינם יוצאי ילידי חבר העמים, או שהוריהם אינם ילידי חבר העמים. הם כמעט לא מגיעים לשם. כן, האם המגמה שלנו היא ליצור את הפערים האלה? האם המגמה שלנו היא לשמור על השוני? גם אצל ילד שהוא כבר בעצם צבר לכל דבר, הוא מדבר עברית מצוינת. הוא מתנהג כמו כל פרחח ישראלי מצוי. כן, אבל אנחנו עושים את זה. אנחנו דוחקים אותם לפינה בצורה שהיא באמת, לפי דעתי פשוט לא חכמה. אין לי לזה הגדרה אחרת. כן, גם מעניינת כאן הנקודה שאם אצלך בבית מדברים אנגלית, זה בסדר אם תשמור על האנגלית. להפך, כולם עוד נורא יעריכו אותך, כי אתה נורא אין אם אתה מדבר אנגלית, במבטא הנכון. אם אצלך בבית מדברים שפה אחרת, צרפתית גבולי, בואו נאמר ככה. אבל שפה מערב אירופית זה קשר. כשזה מגיע לרוסית, אתה עולה חדש. עכשיו, הבעיה שלי בעצם בצד השני, כיוון שכבר באמת לא נשאר זמן, היא הנקודה, שתי נקודות. נקודה אחת שנוגעת באמת לאיך המערכת יכולה כן לשדר יחס חיובי לרוסית. קודם כל, על ידי שינוי הגישה. הכרה ברוסית כשפת תרבות ולא כשפת עולים. כן, הרוסית אינה שפה שערכה למערכת החינוך פונקציונלי, אלא הזדמנות יוצאת מן הכלל להעשרה תרבותית המתבססת על הקיים לפני שיעלם כליל, כפי שקרה בדורות עבר. דרך אגב, זאת נקודה שרובינשטיין בשעתו ניסה להילחם נגדה. אומר, העם היהודי היה ידוע תמיד כעם רב לשוני, והדורות שגדלו אצלנו פה בארץ איבדו את זה. הם יכולים היו להמשיך בזה. כן, כמעט דורות שלמים, הרי הם בנים למהגרים, והם זנחו והתביישו בשפת הוריהם. כן, ולזה אומר, אין הצדקה, אנחנו פשוט גרמנו לדלדול אחד המשאבים המאוד מאוד בולטים שהיו לעם היהודי תמיד.
יש להקנות לרוסית מעמד שווה ערך לצרפתית ולערבית, לא מן השפה ולחוץ, כי אם הלכה למעשה, לפתוח אותה לכל דורש, ולא רק ליוצא ברית המועצות לשעבר, לציין במפורש שהשעות המוקצות לצרפתית וערבית נועדו גם לרוסית, לתמוך בבתי ספר בהם נלמדת השפה, וליזום כיתות על-אזוריות משותפות למספר בתי ספר. שינוי היחס שיבוא מלמעלה יחלחל אל כל רמות הלימוד ויקנה לגיטימציה לא רק לזה שלומד רוסית, אלא גם לזה שאינו לומד רוסית, אבל הרוסית היא שפת ביתו. מדינת ישראל קולטת עולים כבר כמעט 60 שנה, וכבר כמעט 60 שנה גדלים כאן ילדים הנבוכים ומתביישים בשפה בה מדברים הוריהם ומסרבים לדבר בה. האם לא באה השעה לשים לזה סוף? האם זה יפריע להם להיקלט בארץ? חד משמעית לא. כן? הילדים האלה שגדלים פה הם כבר, הם תבנית נוף מולדתם ומולדתם מישראל. כן? יש להם ערך מוסף. ואנחנו צריכים ללמוד להתייחס לזה כאל ערך מוסף ולא כאל מגרעת. כן? הימים האלה שבהם היינו כבר, היינו מתייחסים לכל מי שדיבר במבטא כאל גלותי, נגברו. היום המושג גלות הוא מושג מאוד מעניין. כן, האם יורד מן הארץ שחי בניו יורק, הוא חי בגלות? הוא גלותי? והאם מי שעלה ארצה, מה, הוא גלותי? אז איפה בדיוק הגולה? כן? עכשיו, הדבר השני, כן, כמו שאמרתי, העניין שכבר דובר כאן, העניין של הקניית התרבות הישראלית, או מה שהיינו רוצים להקנות במסגרת תרבות ישראלית, לעולים שחיים איתנו כאן היום. כן, השפה היא עדיין מכשול רציני מאוד. אדם מבוגר אין סיכוי שישתלט על השפה, אלא אם כן הוא באמת משקיע את כולו בסיפור הזה, אין סיכוי שהוא ישתלט על השפה ברמה כזאת שהוא יוכל לקרוא ספרות עברית וליהנות ממנה, מבלי שזה יהיה מאמץ. כן, אני יכולה לומר שכשאני קורא את רוסית, זה לוקח בערך פי 10 זמן מאשר קריאת עברית, אבל אני מוכנה לעשות את המאמץ. השאלה כמה מן העולים, ואני מתכוונת ליותר אינטלקטואלים ביניהם, אכן מוכנים לעשות את המאמץ הזה. זאת אומרת, דבר ראשון, אתה רוצה שהם יכירו את הספרות, לאן נעלם מפעל התרגומים של ספריית עלייה? דווקא בשנות ה-90 הוא פתאום כמעט חדל להתקיים. אולי הוא קיים, אבל על אש קטנה. דווקא כשצריכים אותו כל כך, שהמפעל הזה תרגם יצירות. יצירות ספרות, ספרי היסטוריה, ספרים בפירוש התנ"ך וכן הלאה, לרוסית, ואז אפשר להציע את זה לאנשים. כן, עכשיו, אנחנו רואים שתיאטרון גשר, שעובד ברוסית ועברית, מושך קהל גם מכאן וגם מכאן. וזה לא בעיה של התוכן, מפני שכשהציגו את כפר בתיאטרון גשר, וההצגה הייתה מצוינת, כולם הלכו. גם דוברי עברית שהלכו לשמוע את זה בעברית, גם דוברי רוסית שמעו את זה ברוסית. כן, זאת אומרת, על מחסום השפה אפשר להתגבר אם רוצים. כן, השאלה היא גם מה אנחנו מייצאים לחוץ לארץ בעניין של, כן, דע לאן אתה הולך. כן, אנחנו, וגם כל הדוברים כאן דיברו בעיקר על יהדות, יהדות. עכשיו תראו, ברוסיה יש סוכני תרבות נושאי יהדות, שיש להם הרבה יותר כסף מאשר לממשלת ישראל ולסוכנות היהודית. כן, חב"ד משקיעה הון. ומי שרוצה חינוך דתי לילדים שלו, לעצמו, יכול לקבל שפע של היצע. לא רק מחב"ד, גם מארגונים דתיים אחרים. הג'וינט בונה שם קהילות. יש לו אמצעים הרבה יותר גדולים מאשר שלנו. ובמסגרת הקהילה הזאת מטפחים תרבות יידיש. דרך אגב, השואה היא נושא מאוד מקובל גם בתוך הג'וינט. מדברים שם על ישראל, אבל ישראל היא רק עוד מקום אחד. לפי דעתי, אם אנחנו רוצים להיות משמעותיים, אנחנו צריכים לייצא את מה שאנחנו עשינו כאן. כן, ופה יש אותה הערה שאמרה שבוועדת שנהר, מי שדן בחינוך לרוסים, לא היה שם אף עולה אחד מרוסיה. יש לי שאלה למי שבונה את תוכניות הלימודים לכל מיני גופים ישראליים שעובדים ברוסיה. יש שם צבר אחד לרפואה? הרי היום אפילו תוכנית הספרות נבנית על ידי אנשים, שספרות עברית היא בשבילם ספרות נרכשת. שאלה נוספת, היום מרבית המורים, לפחות בסוכנות, אני לא יודעת אם משרד החוץ עוד מוציא אנשים, שמלמדים בעברית ברוסיה, הם מקומיים. כן, זאת אומרת, לא בדיוק עברית חיה. אבל היום גם מי שמדריך אותם לעתים קרובות הוא מקומי.
כלומר, העברית החיה נדחקה. מה שחשוב היום זה שהם ידעו דקדוק. בחייכם, בשום מקום בעולם לא מלמדים היום שום שפה זרה דרך הדקדוק שלה. זה ארכאיזם מוחלט. כן? זאת אומרת, יש כאן בעיה, כן, שבה, לפי דעתי, כיוון שאנחנו לא אחידים, אם כבר, אז לייצא איזשהו פלורליזם ולא חד צדדיות. עכשיו, פעם, כשהיית אומר, כן, ישראלי, אז היה קל לדעת על מה אתה מדבר, כן? אין היום מאפיין דומיננטי אחד לישראליות. פעם אפשר היה לייצא שירי מולדת וריקודי עם, רישול חינני, כובע טמבל וסנדלים תנחים. היום שירי מולדת וריקודי עם הם נחלת חוגים מיוחדים של משוגעים לדבר, בדרך כלל בני 50 ומעלה. הרישול אמריקני ולא תמיד חינני, וסנדלים תנחים אי אפשר למצוא. כובע טמבל אפשר למצוא במוזיאון לתודות היישוב. היום אין ברירה אלא לייצא את המילה הכתובה, את המהות החדשה שהקנתה ישראל ליהדות ולהיסטוריה יהודית, את ייחודה של התרבות הנוצרת כאן. צריך גם לייצא את המגוון העשיר המייחד את ישראל כחברה. כל אותם דברי הווי כביכול שהישראלי חי בתוכם ומסתגל אליהם וזר לא יבין אותם. ההיסטוריה של מדינת ישראל אינה מתחילה בשואה, היא מתחילה בתנ"ך. לא התנ"ך כספר אמוני, אלא התנ"ך כמקור האפוס הלאומי. סיפורי המקרא, ההיסטוריה המגולמת בו, המחקרים העוסקים בו, הנופים המתגלים בין דפיו. וההיסטוריה היהודית, זו של ארץ ישראל, לא רק זו של עם ישראל. ותולדות ההתיישבות הציונית בארץ, שראשיתה בהתנתקות מן הרעיון המחייב את בו המשיח כתנאי לבניית הארץ, והמשכה בציונות המדינית ובציונות המעשית, זו של העליות הסוציאליסטיות, שבנתה במוידיה את הארץ הזאת, יחייתה את השפה העברית, והניחה את היסודות לתרבות הישראלית. את ההיסטוריה הזאת אפשר ללמד גם באמצעות הספרות העברית, המתורגמת בחלקה, וכך גם להדגיש את דפוסי התפתחותה של התרבות. הקמת המדינה, העולים שבנו אותה, מלחמות ישראל הרבות, וסוגי ההתיישבות השונים, לכל אלה יש ביטוי תרבותי במילים, בצבע ובצליל, שאותם צריכה ישראל להביא ליהודים ולשאר סקרנים, באשר הם, מפני שהם כרטיס הביקור שלה, הם המייחדים אותה. את יהודי ברית המועצות לשעבר, ולא רק הם, רוצים, אם יהודי ברית המועצות לשעבר, ולא רק הם, רוצים להכיר את הארץ, הם חייבים לדעת את מה שמעבר למסורת, למורשת הדתית ולמחלוקות הפוליטיות. אין כל קושי לקשר בין ההיסטוריה היהודית שלהם לבין זו של הארץ. בעיקר לא עם היהודים ברוסיה, אחרי הכל העליות שלנו התחילו שם. התרבות הכתובה שלנו התחילה שם. הספרות העברית התחילה שם. כך שזה ממש קל לחבר. כן? אין צורך להתמקד רק במה שהיה שם. עליהם ללמוד להכיר את מה שיצרה הארץ הזאת. אפשר להתחיל בכך כבר שם, כבר היום. ללא ספק יש לעשות זאת גם כאן, גם בעכשיו, כמו שאמרו כולם. מה הטעם להנחיל לגולה את מורשת הגולה? את זה הגולה עושה טוב יותר מאיתנו. לא זה תפקידה של ישראל. תפקידה להביא לגולה את ייחודה שלה, להציע את האפשרות האחרת, שגם אם היא קשה לעתים, ולא תמיד כל כך נחמדה, היא בלי סוף משתנה, מציבה אתגרים, ותמיד תמיד מרתקת. זהו, אם למישהו יש שאלות, עכשיו. שמי רובן ליבמן, הייתי רוצה לשאול את מה קורה או מה חדש או איך זה משפיע, הילדים של נישואי תערובת או אלה שהם לא מה שנקרא יהודים לפי ההלכה, איך זה משפיע במערכת החינוך. ודיברתם שהרוסים בישראל הם הקבוצה הגדולה ביותר. בזמנו, דרך עדות של יהדות ארצות הברית, למעלה מ-800,000 יהודים רוסים באו לארצות הברית. יש להניח שחלק גדול מהם, או הם בתהליך של נישואי תערובת או התפללות. האם יש מנהיגים יהודים שמחים על חטא ומודיעים את השקיעה שהם לקסו על ממשלת ארצות הברית שהם יגיעו לשם במקום להגיע לישראל? וצריך לדעת, האם יש גורמים במשרד החינוך שמוכנים או
השכילו לקחת רעיונות שהצליחו דרך הרשת של נגיד החינוך הרוסי כמו מופת וישובו ואחרים וליישם אותם בחינוך הרגילה. תודה. אני מבקש להתייחס לנושא של הלשונות. אז בקיצור נמרץ, קודם כל, כדוברת אנגלית, אני ספגתי לא מעט אלבנות ונתקלתי בבעיות רבות מצד צברים, וכמדינה שאמורה לקלוט עלייה, יש לה באופן שיטתי כנראה בעיה עם דוברי שפות אחרות, וזה לא רק דוברי רוסית. עכשיו, נקודה שנייה, אני לא מסכימה עם העניין של הערבית, אני חושבת שהיא חיונית לכולנו, ולא רק מהסיבות שמענת. גינל, במקרה יש בית ספר יהודי שבה כל הילדים לומדים לפחות 4 שפות, ואחרתם לומדים 5 שפות. מה העוני שהאינטליגנציה שלהם גבוהה יותר מישראלים, רוסים, אמריקאים? יש פה גרוע סוציולוגים וצריכים באמת לחשוב על זה, איך אפשר להחזיר את אותה רב לשוניות לעם היהודי. הדבר אחרון, קוראים אולי אין, טמבלים יש בשפע. פעם שמינורית, אני רוצה להעיר מספר הערות בקצרה ולבסוף להביע משאלה. אני ישבתי בתת ועדה, בוועדת דוברת שעסקה בנושא של עולים, תלמידים ומורים עולים. וכמה דברים שנאמרו כאן, אני חושבת, עלו במסקנות של אותה תת ועדה. ראשית לגבי שפת אם, אתם אמרתם, והיום כבר מחקרים מוכרים את זה, מה שלא היה בזמני, כי אני גם נולדתי, שפת אמי לא הייתה עברית, אבל היום אנשים יודעים שבילה, דו-לשוניות, היא גורם מחזק גם בתחומים בכלל, ביכולת התפתחות האינטליגנציה של ילד, ולכן מעודדים את זה, ואחת ההמלצות המרכזיות של אותה תת ועדה, זה לחזק את שפת האם של עולים, לא רק מחבר העמים, מדובר גם באתיופים, בוכרים, קווקזים וכן הלאה, והיום יש ארגנטינה ועוד, לחזק את שפת האם. אנחנו התייחסנו החל מהגיל הרך. זו המלצה אחת. המלצה שנייה זה הנושא של מגשר רב תרבותי, בבתי ספר עתירי עולים, ועדיין יש בתי ספר עתירי עולים. המלצה שלישית זה נושא של שילוב מטפלות בגנים, מטפלות דוברות את שפת האם של אותם ילדים במעונות וגנים. המלצה נוספת היא הנושא של שילוב מורים עולים, גם לשם הדברים שאתם העליתם, היכולת של תלמידים עולים להתחבר למורים עולים, אבל גם, וזאת אחת המלצות המרכזיות לא רק לגבי מורים עולים, היכולת לראות את תרומתם של תלמידים ומורים עולים למערכת החינוך הישראלית, כולל היכולת להתנהג אחרת בתוך מערכת החינוך, ומודל הוראה לגמרי שונה של מורים עולים, שיכולים אולי ללמד גם אותנו כיצד ניתן ללמד או להתנהג אחרת בתוך בית הספר ובכיתה. הנחת היסוד של הוועדה הייתה שמדינת ישראל היא מדינה של עולים מדור ראשון, שני ושלישי, ועדיין אנחנו נוסעים איתם ומשלמים תשלום רב ומקיימים ועדות כמו ועדת דוברת, כי אנחנו משלמים תשלום כבד מאוד על כך שאנחנו טעינו שוב ושוב בקליטת עלייה. ושוב אני חושבת שאין מעטים האנשים בחדר הזה אולי שהם לא ילדי עולים, אם זה דור ראשון, שני ושלישי. ושוב אני אומרת, שפת אמי לא הייתה עברית, ובאז שלב היא הפכה להיות עברית, ואף אחד לא נתן לי ללמוד את שפת אמי באיזשהו מקום אחר מלבד הבית. הבקשה שלי, יש לי עוד כמה הערות, אבל זה לא לעניין. דבר קטן לגבי עולים, הורים ותלמידים, יש גוף שעושה פעילות כזו שנציגו לא נמצא כאן, אבל היה כאן אתמול, זה יהלום, שפתח פעילות לתלמידים והורים עולים סביב תחומי היהדות. הוא לא פועל מספיק במספיק מקומות, שוב תקציב, אנחנו חוזרים לאותה שאלה. הבקשה, המשאלה שלי היא, מאחר ואני כן רואה בעלייה הזו, פוטנציאל תרבותי גדול מאוד. אז קודם כל בתחומי התרבות, דוח שנער בתחומי התרבות העברית והיהודית, אנשים שמכבדים תרבות, לדעתי יכבדו, וזה נאמר כאן בימים הקודמים, יכבדו גם תרבות יהודית מאחר, והם יודעים מהי תרבות ומכבדים אותה. אם יכן תהיה תרבות גבוהה, אם תהיה תרבות רחוב, אין שום סיבה שיכבדו אותה. והבקשה והמשאלה שלי זה דווקא הפוך, בנושא, אחד הנושאים האחרונים שהעלית, בנושא של תרגומים. אז אני יכולה לומר שיכול להיות שחלק מהתפקיד של העלייה האינטלקטואלית הזאת, זה גם לתרגם ולהביא לציבור הישראלי את היצירה שאנחנו לא מכירים. פסטרנק אנחנו כן מכירים,
אבל את, אמרתם עוד שם בלשם? מנדלשם, נכון? אני לא בטוחה שהוא תורגם לעברית, אני מכירה את שמו מרומן ישראלי, אבל לא יותר מזה. ומשוררים רוסים, גם בני ימינו, יש כאן ציבור ישראלי שאוהב שירה, אני חושבת שיש כאן תפקיד. תודה רבה פלג, אני מהמדרשה באורנים. אנחנו הרבה מאוד שנים כבר עובדים בהרבה מאוד בתי ספר עתירי עולים. מי שתומך בנו בעבודה הזאת זה אגף לקליטת תלמידים עולים של משרד החינוך, שאני נדמה לי לא רואה אף נציג שלו פה. כמו גם שנראה לי שאין הרבה מנהלים או מורים מבתי הספר עתירי העולים פה, וזה חבל לי, אז אני אייצג אותם. אני רוצה להגיד כמה דברים. דבר ראשון, אנחנו עובדים קשה והרבה, ועם הרבה מוטיבציה, עם המורים הקולטים. ועד היום יש הרבה מאוד מבוכה וכעס על כך שהשפה הרוסית נשמעת בכיתות, נשמעת בהפסקות. המורים לא תמיד יודעים איך להגיב לזה, מה, מי, התגובות הן החל מפה לא מדברים רוסית, וחלה בזה שאנחנו לא מבינים מה התלמידים אומרים ביניהם, על מה הם מדברים. כנ"ל בגני ילדים, הילדים משחקים בארגז החול, מדברים ביניהם רוסית, והגננת לא יודעת על מה הם מדברים. זה דבר אחד בהקשר של השפה. לא יודעים איך להתייחס לחגים, תלמידים חוגגים נוביגוד, אז מה זה בכלל, ואיך זה יכול להיות שבבית ספר יהודי יחגגו חג כזה והתלמידים לא יגיעו לבית הספר, נותנים לזה רשות, לא נותנים לזה רשות, המבוכה גדולה מאוד. והדבר הנוסף שאני רוצה לציין זה באמת הסיפור של הקשר עם ההורים, שהוא עדיין בעייתי. הורים לא תמיד מגיעים לבית הספר לימי הורים, לשיחות, וגם כשהם מגיעים לא תמיד יש את היכולת לדבר איתם באופן ישיר, ויש סביב זה הרבה מאוד בעיות ומבוכה ואי תקשורת. אני רוצה להגיד שאנחנו בפעילויות שלנו בבתי הספר עם הורים, ולא רק יעלום, לא רק ליעלום יש פעולות של הורים וילדים בבית ספר, אלא גם לנו, אנחנו תורכים, תרחנו והשקענו בזה הרבה מאוד מאמץ לתרגם את כל הטקסטים שאיתם אנחנו עובדים לרוסית, כדי שיהיה קל להורים וגם לתלמידים לקרוא את הטקסטים בשפה שלהם ולהרגיש יותר בני בית. אז באמת אני רוצה ככה לשאול אתכם על איך פותרים את המבוכה והכעס שעדיין שוררים בבתי הספר. יצחק יוסף זון, שאלה קצרה. בזמנו העולים היו משנים את השמות לשמות עבריים. היום בבית הספר, משנה, אני נתקלתי בתלמידה שקוראים לה מריה קריסטינה. נו, אז באמת, ועם חגי ישראל, זה, אני לא יודע, לי קשה עם זה. מה דעתכם? בפעם הראשונה שמעתי גננת שאומרת, שאלתי אותה בקריית שמונה, אם הגיעו איזה ילדים עולים לגן שלה, אז היא אומרת, הסתכלה ברשימה, אמרה, יש לי פה איזה אחת סבטלנה. אז הבנתי שיותר כדאי שלילדה יקראו אורית ולא סבטלנה, כי הגננת הזאת פשוט תתמוטט. זו בעיה השמות, כן. תשאל כמה כאלה שתלשו להם את השם המקורי שלהם, הדביקו להם איזה שם עברי, והם עד היום סוחבים אותו מסכנים. למשל, חברה הכי טובה שלי, היא באה מיוגוסלביה, יש להם בעיות עם ההי חט, כן? אבל קראו לה קלרה, ונתנו לה שם עברי, יפה, זוהרה. אבל אתה מבין איך היא אמרה אותו. כן? וכשאתה ילד בכיתה א' או ב', וההי שלך יוצא כמו ח', והשם שלך יוצא לא כל כך, וגם זה קשה. אז, ולעומת זאת, כשנולד לבן לפני כמעט 4 שנים, אז קוראנו לו אשר חן. זה לא בדיוק מריה קריסטינה, אם כי הוא בן ולא בת. לא יודע, אולי הייתה נולדת לבת? לא, מריה קריסטינה בן עדיין בעייתי. עכשיו תראו, אני חושב ש... זאת אומרת, יש לי 3 שערות ואני אנסה לעשות זה מאוד טלגרפי. אני חושב שיש טעות מרה של כולנו היום פה בדיון, שאנחנו הפכנו את הדיון מנושא של זהות יהודית ותפיסה של עולים שונים לזהות יהודית, לדיון על נושא של קליטה. אנחנו הפכנו את הבעיה של כולנו לבעיה סוציאלית של מגזר זה או אחר. אני חושב שזה סוטה את הדיון מליבו,
כי אז בעצם מה, איך אנחנו עוזרים לעולים להיקלט, איך אנחנו עוזרים לעולים ללמוד, איך אנחנו שיש לנו הכל עוזרים להם שיש להם מעט. אני חושב שזה סטייה מהקו המרכזי והרעיוני שסביבו גם הכנס בנוי וגם הדיון הנוכחי. כי אני חושב שהתנועה צריכה להיות דו-סטרית. מה כל צד יכול ללמוד מצד אחר. ולא להתייחס שאנחנו צריכים לתת להם ציונים שקוראים להם מריה קריסטינה. והם לא צריכים לתת לנו ציון לגבי שם זוהרה או שם אחר יהיה אשר יהיה. אנחנו בוודאי שולטים בידינו הכוח, אנחנו יודעים מה טוב ומה רע, אנחנו נחלק את הציונים, אנחנו נחליט מה לתרגם ומה לא לתרגם. אני חושב ששוב, בוודאי, מאזן הכוחות הוא ידוע, ואני ער לו ואני לא כל כך נאיבי. אבל אני חושב שבאמת זו ההזדמנות קצת לחשוב על הכיוון הזה. עכשיו, הסוגיה השנייה שאני הייתי רוצה להתייחס אליה, היא סוגיה של שפה. עכשיו, אני בפירוש חושב שהשפה הרוסית היא גשר, יכולה להיות גשר מדהים לתרבות העברית ולתרבות הישראלית. עכשיו חברים, הנקודה היא בגבי רוב העולים, באמת שאלה יעל שאלה מאוד בצדק, מי מאיתנו עושה את המאמץ לקרוא את הספרים בשפה העברית, כמו שהיא שאלה עד כמה היא עושה בעצמה כמפקחת מאמץ לקרוא ספרים בשפה הרוסית, והיא דעת עצמה שזה לוקח פי כמה זמן, אני פעם בדקתי עם השעון מעורר, אז לקרוא בעברית לוקח לי פי 4 מאשר ברוסית, ואני בן 30 ומחצית חיי בארץ, אני הגעתי הנה בגיל 15. אז ככה שהשנה דו תרבותיות במיטבה. החל משנה הבאה כבר הפן העברי התחזק יותר, אבל היום אני ככה בקונסנזוס פנימי עם עצמי. עכשיו, ואז אני עדיין, הרי אצל רוב מרבית האנשים, הבחירה היא לא האם לקרוא ספרים בתולדות עם ישראל, בספרות עברית, בשפה עברית או ברוסית, אלא הבחירה היא לקרוא את זה ברוסית או לא לקרוא בכלל. וצריך להודות בזה. השפה הרוסית היא מדיום מדהים לרכישת ידע מיומנויות היכרות גם עם התרבות הישראלית והתרבות העברית. כי הרבה פעמים תופסים, הנה שפה רוסית זה סמל לגיטואיזציה, להתבדלות, לא. עכשיו, וכאן אני מגיע להערה שלישית לגבי תיאטרון גשר. אני תמיד רוצה לדעת, מה, נא לסיים? חשבת שאת מעבירה לעוד 5 דקות או משהו? עכשיו, יש לי ככה פלוס בהשוואה אלייך, יש לי מינוס 8 דיופטרית ראייה, אז אני ככה יכול לא לראות. עכשיו, ככה שהחיסרון הופכים אותו ליתרון. עכשיו, אבל השאלה לגבי תיאטרון גשר שהוזכר פה כמה פעמים, אני תמיד שואל את עצמי בין מה למה הגשר הזה מגשר. ואני אנמק מיד את הסוגיה, וכאן אני אחדד את הסוגיה החשובה. תיאטרון גשר באז יותר מ-10 שנות קיומו לא העלה אף הצגה של אף במאי רוסי-ישראלי מאז ומעולם לא. גם לא אף הצגה רוסית אותנטית שנכתבה ב-50 השנים האחרונות. אז זה יפה שאתה, זאת אומרת, שום דבר, לא לודמילה פטרושבסקי, לא ליצקי, לא טטיאנה טולסטאי, לא איזה מישהו מהמחזאים, סליחה, אמרתי במאי, סליחה, מתנצל, טעות דיבור. לא במאי, מהמחזאי, סליחה. אז אף מחזאי רוסי-ישראלי, אף מחזאי רוסי מ-50 השנים האחרונות. ואז זה יפה שיש תיאטרון כזה רוסי כביכול, שמקשר בדיוק מה שאת אמרת עם העבר התרבותי של עלייה השנייה, ומעלה את שושה ואת כפר. יפה לנו לראות את שושה וכפר. סליחה? לא שומע. בבל, בבל. בבל, תראה, בבל הוצא להורג ב-39, אז כמה שאני יודע, 65 שנה עברו מאז. אמרתי, ב-50 השנים האחרונות, אף הצגה של מישהו שאו בחיים או הלך לעולמו בפחות מ-50 השנים האחרונות. אז בעצם התיאטרון גשר זה מגשר לישראלים הוותיקים לנסטלגיה של האבות והסבים מהעלייה השנייה והשלישית. זה מקשר לכם את העבר שלכם. זה לא מקשר מגשר ביניכם ולבינינו. יפה שכך. אז לכן, אני רוצה לחדד את הסוגיה. השפה היא לא, זאת אומרת, שפה, על אף שיש קשר עמוק בין שפה ותרבות, הקשר הוא אינו אולטימטיבי. ואפשר שתיאטרון רוסי מעלה משהו שאין בו שום דבר מהרוסיות, כמו שעושה תיאטרון גשר, ואפשר בשפה העברית, כמו שהזכירה יעל מפעל הפרסומים של ספריית עלייה, או מרכז צ'ייס, מצד גשרי תרבות, או אוניברסיטה הפתוחה, שאני חרד מאוד לגורלה, אז אפשר בשפה הזאת גם שהיא תשמש באמת כפתח וכגשר לתרבות ישראלית, למורשת ישראל, לתולדות עם ישראל. ואני חושב שאת המשאב הזה לא מנצלים, כי יש את התפיסה רוסית התבדלות, גמרנו עם זה. כיוון שאני מבין שאני באקסטרה של הזמן, אז שני דברים. אחד, לתוכן עצמו של הלימודים, ודיברו פה על אחת הבעיות המרכזיות שאני רואה הוא ש, ש,
מסתכלים על ילד שלא יודע כלום, כאילו גם, או יודע כמו ילד בגן, כאילו גם רמתו אינטלקטואלית כמו ילד בגן. אבל כשמדברים עליו לימודי יהדות, מדברים כאילו ילד בן 5, הוא כבר בן 15, והוא אינטלקטואלי פחות מכל אחד אחר, אבל משליחים בין היד על הרמה, וזאת אחת הבעיות לגבי חיבורים בעניין הזה. אני חושב שמה שדיברו פה בקטע של מורים, קשה לשמוע ילדים מדברים ברוסית, כמו למפקדים, קשה לשמוע חיילים מדברים ברוסית. הצבא, למי שמכיר, עשה עבודה אדירה בנושא. היום בכל קורסי המפקדים יושבים, מגשרים, תרבותים ועובדים עם המפקדים על היכולת לעבוד עם חיילים עולים בתוך הצבא, וכנראה גם מערכת החינוך זקוקה לסוג כזה של עבודה. נושא התערובת, אני רוצה להדגיש משהו שזאב אמר. זה לא רק ש... מי שאימו יהודי אין לו זהות יותר גבוהה מאשר אביו יהודי, אלא להפך, מי שאביו יהודי נושא את שם המשפחה של אבא שלו, את השם היהודי, וזהותו היהודי בדרך כלל יותר גדולה ממי שאימא שלו יהודי, שני ההורים יהודים זה כבר משהו שבגל העלייה האחרון כבר לא קיים, והדבר האחרון... הגל העלייה האחרון זה משנת 2000 ואילך, לא מ-89. והדבר האחרון שאני רוצה לומר לגבי שינוי שונות, ממש בקצרה, היה לי מועדון נוער בלנינגרד, שבו לכל השלב כל הבנות והבנים שיש שם שינו את השמות שלהם לשמות ישראלים, ואיך שהם עלו ארצה כולם חזרו לשמות הרוסיים שלהם. כי שם הוא סוג של משהו שאתה צריך בפנים להתחבר לדברים שנורא קשה, שנורא חסרים לך, ואני מכיר בחור בנעלה, בחור ארגנטינאי, אפרופו זוהרה, שקוראים לו חרמן, זה שם ארגנטינאי, אתם יודעים, כל כך נעים מסתובב עם שם כזה בארץ, אז הוא שינה את השם שלו לאלקסיס בארץ. הוא שינה את השם כדי שלא יציקו לו עם חרמן, אבל השם ארגנטינאי כדי לא לאבד את הזהות שלו. טוב, רק מילה קטנה לגבי שפות באופן כללי. אני לא, אין לי שום דבר נגד ערבית, אני עצמי למדתי ערבית. השאלה היא באיזה שלב אתה מוסיף לילד עוד שפה אחת שהוא לא יוציא, לא יפיק ממנה שום תועלת. בשלב שבו הוא נמצא, כן? לעומת האופציה ללמוד שפה שהוא כן שולט בה. אשר לאהבתנו למבטאים זרים, נכון, בתור צברית להלל, אנחנו הרי התמחינו בחיקוי מבטאים. נו, טוב, היום אני מקבלת את זה עם ריקושטים, זה בסדר. וממש, היום המבטא חדל, לפי דעתי, כיום המבטא הוא הרבה פחות משמעותי, כי פשוט אחוז האנשים שמדברים מבטא זר, ואינם מוגדרים כגלותיים, בהבדל ממה שהיה בילדותי, מאפשר לדבר מבטא זר ולהישאר בחיים. אשר לשאלה, מה עושה מורה שפשוט אומר, לא בבית ספרנו, כן, תפסיקו לדבר ביניכם רוסית, או כאן לא מדברים רוסית, או כאן לא מדברים כל שפה אחרת, בגלל שהוא עצמו לא מבין. הייתי אומרת, זה נימוק די קלוש, אני הייתי אומרת לאותו מורה, חביבי, אתה יכול לומר לו, כשאתה נמצא בכיתה, כשאתה נמצא בטיול עם החברים שלך, כולם אתה תדבר בשפה שלנו, בעברית. כשאתה נמצא עם החברים, אם אתה לא מדבר, אם את מדברת עם החבר או החברה שלה, מה אכפת לי באיזה שפה היא מדברת? כן, זה נכון שזה בעייתי, אבל זה בעייתי בגלל שאנחנו מפחדים מזה, ולא בגלל שהרוסים בצורה כזאת מתבדלים. היום לפעמים זה מכוון מצדם, שלא יבינו אותם. גם הטריקים האלה קיימים, אבל שזה הם בני נוער נורמליים לחלוטין, שכבר הפנימו את הערכים שלנו לתחום החינוך הקלוקל, וזאת אומרת ההתנהגות הפרועה. ואת זה הם קלטו מהר מדי לצערי, אבל טוב, פה שוב אנחנו אשמים. עכשיו, אשר להדדיות, תפדלו, כמו שאומרים במקומותינו. הבעיה היא שכמו שאני אבחר מה אני אתרגם מרוסית לרוסית בשבילך, אתה בוחר מה תתרגם לעברית בשבילי. כן, ואז אני תלויית הטעם שלך ממש כמו שאתה תלוי טעם וערכים שלי. כך שמבחינה זאת אני חושבת שאנחנו די שווים, זה לא משנה בכלל. אבל כמובן שאם יש איזשהו קו או איזושהי אפשרות שמישהו יתפח את העניין הזה ושהתרגומים באמת יהיו הדדיים ושאנשים יכירו אחד את השני יותר טוב, הלוואי, מה אני אגיד לכם. טוב, תודה רבה לכולכם.